יש שיגור ויש שידור ויש שיעור ליל שישי. ויש מישהו בבית איתנו כאן על הקו, יש מישהו בבית. ליל שישי פורים קטן, לא סתם. לא סתם, לא סתם, לא סתם. תאריך חזק מאוד. למה לא עולה? בוא נראה. מישהו רואה אותנו על הקו? בואו תעשו, יש פה, יש מישהו שעולה? מחכים לגודו, מחכים שיעלה איזה אזרח ישר ונאמן. יש מישהו בבית? אנחנו פה, יעלו ויבואו, תעלו, גם השידור עובר דרך מפתח הגאולה, פה זה יותר מצומצם באתר הרגיל, מבחינת הפריים, אז מי שיכול לעבור, יעשה מה שצריך. טוב, יופי, יש לנו איזשהו בסיס של התחלה וניתן להתחיל. היום זה י"ד באדר א'. בעצם, בשנה שהיא לא מעוברת, היום היה פורים. עכשיו היינו צריכים להיות בלב ליבה של הסעודה, של המשתה, של קריאת המגילה, וחייב כל איש לביסומי עד דלא ידע. לילה טוב לכל מי שבא, וברוך הבא. השם יקבל את כולכם בברכה ובצהלה, בעזרת השם. טוב, אני פה קצת עדיין מאולתר, אז מראש אני אומר לגיא ולמי שעלה פה, אנחנו משדרים מאתר מפתח הגאולה, ואתם יכולים לעבור לשם, מי שנמצא כאן, אני אומר לדורית, ושם זה פשוט יותר רחב, כרגיל, עד שנסדר פה את לפחות את האסטרטגיה הראשונית. טוב, אני יודע שחוץ ממני וממכם, או ממך, אף אחד לא עלה, אז או שכולם ישנים. ותדעו שכל העניין הזה של השינה, זה בעצם הבעיה הכי גדולה של כולם, כי הקטרוג הגדול של המן, בפורים, שבעצם מכאן מתחיל הכל, זה ישנו עם. זאת אומרת, ישנו עם, זה עם ישן. אנחנו קוראים לכל אלה שכבר כמה שנים מונשמים, מורדמים, זאת אומרת, הם כבר לא בדרגה של ישן עם, אלא הוא כבר מונשם, מורדם, זאת אומרת, הרדימו אותו והוא רק נושם. וזה לא דברים של מה בכך, זה דברים שהם, לצערנו, מציאות של כולנו, שאנחנו חווים אותה וחיים אותה כל רגע ורגע. ובשביל שנוכל להיות קצת יותר, מה שתקרא, מסודרים בראש עם מה שאנחנו חווים ועוברים, אז כדאי שהדברים האלה יהיו לפחות נר לפתחנו, להבנה יותר עמוקה של... אמרתי אתמול, ואני אומר גם היום, הקטרוג הגדול של המן, ישנו עם, עם ישן. ואז לא סתם שהוא ישן, הוא גם מפוזר ומפורד. אנחנו נשאל מה קרה לעם ישראל. הרי בוא נסתכל רגע, 75 שנה, 70 שנה, או בוא נסתכל על כל מה שנקרא העבר המפואר שיש לעם ישראל, שבו עם שלם, מה שמאחד אותו, עצם היותו אחים, עצם היותו אח ומשפחה אחת, שאמנם גדלה והתרחבה, אבל כמו שיש היום, מי שיש לו, נגיד, משפחה עם 10 אחים, אז 10 אחים, יש להם כבר נכדים, הם גדלו. זאת אומרת, אז גם כשיש 10 אחים, הם לא נפגשים כל יום, אבל הם יודעים שהם אחים, אז כשיש אירוע, או כשיש משהו, או שצריכים עזרה של מישהו, אז כולם קמים לעזור. זאת אומרת, וזה בעצם מה שצריך להיות, היה אמור להיות אצלנו פה
בעולם שאנחנו חיים בו, אבל אנחנו באיזשהו מקום פספסנו אותו. פספסנו אותו בהתרחקות שמישהו בעצם, וזה גם קו הסנגוריה שלנו, שבעצם מישהו גרם לנו להתרחק אחד מהשני. עכשיו, ההתרחקות הזאת היא לא התרחקות שהיא נמצאת בתוך העם הזה. זאת אומרת, העם הזה הוא בתוך המהות שלו. ואתם ראיתם את זה בימים הראשונים של מה זה? יוחאי, כל עזרה תתקבל. הנה, עלתה בת שבע יקרה. אני אשמח לשוחח איתך בפרטי, והעצה היא טובה, אבל אני, אמא, לא רציתי לגוע בדברים הטכניים, אבל בוא ניגע, אני חושב שיוחאי העלה את זה, ובת שבע יקרה שמגיע לה מזל טוב גדול, לה ולה, שהיא סבתא, סבתא חדשה, סבתא ישנה חדשה, שכן ירבו הנכדים והנינים, בעזרת השם, ויתרבו ויהיה שמח, כי ילדים זה שמחה. אז היא הגיעה הישר מחדר לידה. בעזרת השם, השם יברך אותך וייתן לכם נחת מהילדים ומהכל. אני אענה רגע לכמה דברים שבעצם נמצאים באמת בפן האישי שלי, או של מה שאני עושה, או של כל הדברים האלה. ופה אני לא אוהב להתעסק בעצמי, ולא אוהב להתעסק במה שאני עושה, אבל אני רק אתן לכם איזשהו מפת צפי. אני מבין שאנשים ששמעו את השידור של אתמול, שאולי קצת העליתי אוקטבות, מה שנקרא, על העניין של התרומות ושל הסיוע ושל העזרה, אז אולי באיזשהו מקום זה בא, לפחות בעיני חלק מהאנשים, שחושבים שזה בא מצד של מועקה או מצוקה. אתם יודעים, היה נביא שקראו לו ירמיה. ירמיה הנביא הזהיר את עם ישראל במשך שנים, ואמר להם, תדעו, השם לא משחק איתנו, השם הולך לעשות כך וכך. והם, מה לא עשו לו? אף אחד לא רוצה לעזור לו, רק מעטים תמכו בו. זאת אומרת, אפילו הגיעו מצב שזרקו אותו לאיזה בור, והעיקר אל תדבר. נביא השם ממש. ובסוף, כשהגלו אותם, אז הוא הלך בצד אחד, הם הלכו, הרי לא נתנו להם לעצור הגלות לבבל, מי שעוצר, מתי שאין הפסקה, מורידים אותו. ועם ישראל היה רואה אותו ובוכה, והוא רואה אותם ובוכה. הם בכו, אומרים, איך לא שמענו לו, איך לא תרמנו לו, איך לא עזרנו לו, איך לא שמענו למה שהוא אומר. והוא בוכה על אותו דבר בדיוק, איך לא עזרתם לי, איך לא תמכתם בי, איך, ותראו לאן הגענו. אז, זאת אומרת, אז דווקא הדוגמה הזאת של ירמיה הנביא, היא הנקודה שדווקא אותה אני כן מעלה, אם אנחנו מדברים על דברים שהם כאילו בפן האישי. הרעיון המרכזי שלי, וזה לא, זה לא נמצא מתוך אמוציות ולא מתוך שום דבר, מחשבה קרה, בדוקה, מנוסה, החלטית, דקות למטרה, נחישות, לא לעשות שום דבר, זאת אומרת, כלום, חוץ מלהציל עוד ועוד אנשים. עוד מאוד להציל עוד אחד, להילחם על כל יהודי שיבין שמישהו עושה לו פה משהו רע. והמשהו רע הזה לא נמצא מעבר לכביש, זה בתוך הבית ממש. האי שפיון הזה, האי שפיות זמנית או האי שפיות הקולקטיבית שפשטה בעם שלם, ראיתם את זה בעיניים, איך מגרשים אנשים מבתי כנסת שלא מסמים מסכות, איך אנשים בפאניקה שמזריקים לעצמם תמורת חמין ופיצה, זריקות מוות. היום אני מדבר, עולים איתי שכנים ש
ממש סקלו לי, אני לא צוחק, הם לא רוצו להיות איתי במעלית, ידעו שאני מתנגד חיסונים. היום האנשים האלה, במיוחד בשבועות האחרונים, שעכשיו זה 3 שנים, שאתם יודעים שהזריקות עכשיו פועלות הרבה יותר חזק, בשביל זה יש ים של אנשים חולים וכולם מוזרקים. זאת אומרת, למה? כי מעלים את התדרים בגובה חזק, והמוזרקים הם הראשונים שמגיבים לזה. ומה שקורה, זאת אומרת, במקרה שתוכנית החיסול, דילול, איך שאתם רוצים לקרוא, דילול זה שם, מה שנקרא, כיסוי תוכס לרצח של עם שלם. לא דילול, אל תגידו דילול אוכלוסין, רצח, רצח אמיתי. אז מי שיכול להעלות קודם כל את השידור הזה לסטורי שלו, תעלו לסטורי. מבקש מכם בשביל להציל אולי עוד אחד, עוד בן אדם אחד. כי גם שהוא שומע דבר תורה הוא ניצל. עכשיו, תבינו שהתורה מגינה ומצילה. ובזמן הזה, בימים האלה, היום זה פורים קטן. בפורים קטן ובפורים, עכשיו אם לא הייתה שנה מעוברת, הלילה הזה זה פורים. זאת אומרת, לכן אנחנו בבתי כנסיות לא אומרים את החנון ונוהגים כחצי פורים. זאת אומרת, אנחנו לא קוראים את המגילה אמנם, אבל שמחים יותר, אוכלים, עושים סעודה, מדליקים נרות, עושים דברים שהם שמחים ומסמכים, ובעצם זה גם מטרת השידור ליל שישי הזה. עכשיו, העניין הוא שבתוך כל מה שאנחנו חווים בעצמת החוויה של כולנו, אז אני רק אסכם את העניין הזה של מה שהציע יוחאי. כל מי שיש לו, ואני יודע שיש לכם יכולת סיוע, הסיוע הוא לא בזה רק שתתרמו, הסיוע הוא בזה שאנשים התייצבו לעזרה. עזרה לא ביקשו מהבית, כמו שעושה חיים מניסים. הוא לוקח, מעלה את השידור ליוטיוב, זאת אומרת, אחד מעלה לטיק טוק, אתה פותח מחר טיק טוק, או את פותחת, ומעלה, חותך את מי שיודע לערוך, או שהוא מבקש מנתנאל אמנם יפסיק לעשות את זה בזמן האחרון, אבל... וגם פה כולם מדברים על תקציבים, כשאין כסף, אתה לא יכול לשלם להם, ואם אתה לא יודע מה לשלם קודם, קיבלנו קצת כסף, אמרנו בואו נעשה איזה משהו, אבל אתה מחפש מקום, ואתה מחפש להשלים ציוד, ואתה מחפש אורחים, וטכנאי ציוד, וכל מיני כאלה, זאת אומרת, ולקדם, ולעזור, והקופה עדיין קטנה ומצומצמה, ואם תוציא מפה, אז היא לא יישאר לך לפה, ולכן אנחנו מאלתרים. אז העזרה הזאת שביקשנו, היא בעצם שאנשים יכולים מהבית עצמו, יכולים לקחת את השיעורים. קודם כל, יש תגובות, נכון? כל מיני אנשים מעלים פוסטים. אתם יכולים, כל אחד בזמנו, כשהוא קורא איזה פוסט של מישהו, יעלה, תראו את השידור של חיים, בעיקר הוא מתייחס לנושא הזה. עכשיו, זה יביא עוד צופה. אפילו שהוא יראה 5 דקות, יראה 3 דקות. כי השיעור, כשהוא נראה ארוך, הוא ארוך בכוונה, לא בגלל שאני רוצה לעייף מישהו. יש אנשים שיש להם את הסבלנות ואת היכולת, וזה מעטים, שיכולים לשבת ולשמוע 2 או 3 שעות שידור. אבל שתדעו שהכוונה היא שבשידור של 2-3 שעות, בעצם שיחתכו מזה, האורחים יחתכו, כי אם תשימו לב, מה ששזור באורך השיעור, אתה יכול לקחת מכל שעה לפחות 20 שיעורים של 2 דקות. ו2-3 דקות, וזה אנשים ודברים מעניינים. והדברים כל כך מעניינים, כי הם לא בגלל שהם מעניינים, ולא תשמע, שמעתי משהו מעניין, אלא זה מציל חיים. אני, הרי מה שאני בא לחשוף פה, זה שאתה חי בעולם שכל מה שסביבך כמעט הוא שקר מוחלט. הנה, עכשיו יש בחירות, זה שקר. בשביל שמישהו יוריד לי את הזבל, לא צריך להוציא 100 מיליונים בכל עיר על חשבוני וחשבונך, על חשבוננו. זה לא צריך להיות כאלה בחירות. מה בכלל עושים מזה פוליטיקה? שלחלק את השלל, את הכסף, בין המפלגות, שזה ייתן למקורביו, וחוזר חלילה, אנחנו עם אחד. אנחנו צריכים להיות באחדות. אנחנו צריכים להיות מכונסים. הרי זה כתרוג המן. כתרוג המן אומר, ישנו עם. תדעו, העם הזה ישן.
לא קם להתעורר על עצמו ולעורר את האחרים. אתם רואים את זה. אני שנים פה עומד ואומר, תראו את המצב. תדעו שאתם, נגיד, אני אומר לאנשים לתרום. כמה תורמים? אתמול שפכתי פה את הלאגר, מה שנקרא, שפכתי את הלב. מה אתם חושבים שלמחרת התייצבו 1,000 איש? 3-4 אנשים, כל אחד בצבע, כל אחד זהב, כל אחת ואחד. אני אומר לכם, אנשים, אבל איפה כל השאר? רוצים לזכות את כל השאר. אנשים קשה להם, קשה להם עם הסיפור הזה. זה בעיה שאני לא יודע עוד איך לאכול אותה, אבל אני רק לוקח את זה. היום עיריות, מה שהוא כותב, עיריות בכלל שתדעו, מורכבות ממשפחות פשע. כי עיריות כפופות ל... הרי מה זאת עיר או מה זה? זה ככה כבר הם לימדו אותם. זאת אומרת, משם זה מגיע כל הדברים האלה, ובטח ובטח, לא רוצה לפרט, אבל כשאתה אומר משפחות פשע, למשל, יש קרטל הזבל. הרי כשמורדים לך את הזבל, מה צריך לעשות בזה? בזבל יש מתגלגלים מאות מיליונים. זאת אומרת, אז מי הולך להתעסק בזבל? לא הלהגים המסכנים, אלה אנשים קטנים שמקבלים משכורת או משהו כזה, אבל מי שולט בחברות? מי שולט? לכו תבדקו. שם הפשע הוא עם צווארון לבן. אבל שם זה נמצא. וראש העיר כפוף לאותם, כמו שהוא אומר, לראשי פשע. עכשיו, עיר בכלל, היום זה כבר לא עיר ה-15 דקות. הפקקים הבלתי נסבלים, חוסר יכולת לצאת ולהיכנס מעיר לעיר, או שאתה, גם כשאתה יוצא מעיר לעיר, אתה עובר במסלול שאתה מפסיד את ארץ ישראל היפה והטובה. הארץ הזאת היא לא מסלולים של בטון, היא לא כבישים. זה שהרגילו אותך לרכבת שטיסה בקו ישר, או לאוטובוס שעוצר בתחנות אלו ואלה, אבל העיר 15 דקות נמצאת כבר מאז קום המדינה כמעט. היא לא, רק עכשיו מדברים עליה בריש גלי, אבל היא תמיד הייתה פה. זה לא דבר חדש, כי כל הגבולות שלך הם תחומים במתחמים. זאת אומרת, הדשא שלך הוא מפלסטיק, אין לך עצי פרי, העצים שלך זה עצי כזב, עצי סרק, כשמם כנים, ואתה לא מפיק שום דבר מהעיר שלך, ואתה לא צריך בכלל לשלם לא על מים ולא, גם על חשמל אתה לא צריך לשלם. אבל פה זה דברים שאנחנו רוצים להעביר אותם לתובנות או לאנשים שיוכלו לקלוט שאפשר לשנות. והכוח של השינוי הוא נמצא דווקא בזה שעונה ואומר מרדכי, לך כנוס את כל היהודים אשר בשושן. מה אומרת לו? היא לא אומרת לו, לך תכנוס את כל ישראל, או את כל היהודים שיש בעולם. הגזרה הייתה על כל היהודים בעולם. אבל היא אומרת לו, לך כנוס את כל היהודים שנמצאים בשושן. זאת אומרת שהם נמצאים בשושן, אז זאת אומרת כמה יכלו להיות בשושן? כמה יהודים יכלו להיות בשושן? אז אותם הוא אומר, בוא נתחיל מהיחידים, בוא נתחיל מהעיר, בוא נתחיל מהפרטני, איך בוא נכנוס את אלה ש... ופה אנחנו בעצם ישראל, אמנם היא מוגדרת ומחולקת לכל מיני ערים, אבל זה בזבוז עצום, כי יכולת לאחד את רוב הרשויות לרשות אחת. למה בכל מקום צריך להיות ראש עיר ולשכה ומיליונים ועוד מיליונים? כי זה חלק מהצרה, זה חלק מהקלקול, זה חלק מהמחלה. זה שישנו עם, העם הזה ישן, הוא לא רוצה להתעורר, לעשות לעצמו חשבונות נפש. יבואו 1,000 כמוני ויסבירו להם, ויראו להם, ויוכיחו להם את האמת, לא יעזור. הם לא רוצים לשמוע. עכשיו, השאלה, למה הם לא רוצים לשמוע? זאת אומרת, מבחינת הרעיון, מבחינת הרעיון המרכזי, זה חלק מתרדמת. יש כזה סיפור, אגדת ילדים, היפהפייה הנרדמת. זאת אומרת, עם ישראל משול לאיזה היפהפייה, בעיני השם לפחות, שנרדמה. וכשאומר ישנו עם, הרי הקטרוג מתחיל בישנו עם, זה עם שישן בעמידה. ועכשיו תראו, למשל,
התחילו עכשיו מה שאני דיברתי כבר לפני שנתיים או שלוש, שאמרנו שהם ינסו לעצור את החשמל, נכון? והיום הם כבר מודים בזה. אני לא ניבאתי את זה. אני הראשון, היחידי לדעתי, שדיבר על זה, ואחרי זה הצטרפו אליו, אבל אמרו, אתה קונספירטור, באו לאנשים, תשמע, שמנו שימורים, שמנו מים, ולא קרה שום דבר. אז אמרתי להם, זה שלא קרה, תגידו תודה לבורא עולם שריחם עליכם. מה שהם עושים, רוצים לעשות עכשיו, הם רצו לעשות גם קודם. אבל כשאתה מפרסם את זה, ואתה מתפלל, ואנחנו באים להר ציון, ומבקשים בכוחות על, מה שנקרא, כוחות מצומצמים, אבל הם כוחות על, ומבקשים, מבקשים שהקדוש ברוך הוא עדיין ירחם, עדיין ייתן עוד הזדמנות. והוא עזר בעצם. אבל תדעו שזה כבר נגמר. זאת אומרת, אם הם מדברים היום, אתה נכנס היום לצפון, הנה פרסמו את זה עכשיו, שאתה נכנס לקריית שמונה או לדרום, אתה לא יכול להיכנס כי זה שטח צבאי סגור. זאת אומרת, למה הוא בעצם שטח צבאי סגור ומה זה אומר מאחוריו? הצבא, אנשי הביטחון, ראש הממשלה, העדיף דבר שאף פעם לא עשו בישראל. לקחת את כל התושבים, מדובר על 200 אלף איש שלוקחים אותם מהבית, ילדים, זקנים, ושמים אותם באומניות. בואו נדבר על אומניות. עדיין בחדרים בבתי מלון. אבל הם לא עובדים. הם דחוסים בתוך חדר או שניים. הם, המלון, זה לא מעניין אותם, הם רוצים לחזור הביתה. הם רוצים לכיף שלהם. אבל מי הגלה אותם מהבתים? זה לא הצבא. זה בורא עולם. וזה כתוב בנביאה, בנבואה. שיסתובבו ויסובבו עיר. לא יודעים לאן ילכו, לאן יגיעו. אבל הם לא מבינים שזה בורא עולם מוציא אותם מהבית. זה כמו שהוציאו את כולם מבתי הכנסיות. זה לא הוציאו אותם סתם. זה מדברים אליך ואלייך, ואליי ואלינו. אומרת, תראה, זה מתחיל בצפון, הרי כל הארץ הזאת היא מלבן, שמתחיל בצפון ונגמר בדרום. מהמזרח זה הרים, ומהמערב זה ים. זאת אומרת, אתה נמצא בקו מלבני, או שאתה בורח לים, כי בערים הם כבר שמו לך ארץ פלסטינית של פלישתים, עמלקים. ולפי כל מה שאנחנו יודעים, כל ההליך הזה מתוכנן. הרי מאיפה ידענו לחזות את העתיד? מי שיקשיב או יקשיב לכלל השיעורים פה, במשך ה-4-5 שנים האחרונות, יודע שחזינו את הכל במדויק. מה זה חזינו? אני קורא כיחיד, אני חי מיקר לבד. זאת אומרת, אני חזיתי, אחרי זה אנשים מעתיקים, ומצרפים את עצמם, וכאילו הם אלו שעשו את זה. אבל מכאן מתחילה הבשורה, מפה מתחילים ואומרים להם, תעשו ככה, תעשו ככה. וכשפתאום הדברים מתממשים, אבל ציפיתי לפחות שבתוך אותה תקופה, שבה אני מזהיר ואני מספר על מה שהם עושים ואיך הם עושים, הם עושים סרטים ועושה. אז זאת אומרת, אני רואה, מגלה דבר מדהים, אני מגלה, קודם כל שניגשים אליך ברחוב אנשים, אומרים לך תודה על כל פועלך, וכל מיני פרגונים כאלה שאני לא, זה לא משפיע בכלל, אני רק שליח. אבל כשאני בא ואומר לאנשים, או שהם, אני אומר, אם אתם יודעים שהדברים האלה הם אמת, כמו שאתם אומרים. אומרים, חיים, אתה איש של אמת. מה זה מעניין אותי, איש של אמת? תהיה אתי, אשת האמת. תהיה שלמה, יהיה חיים, או יהיה דוד, או יהיה רוני, או כל אחד. כשאתה תהיה איש אמת, כי אנחנו, האמת היא לא של חיים, והיא לא של ניסי ניסים, ולא של בת שבע. האמת היא חייבת להיות אמת של כולנו. אתה לא יכול להמשיך לחיות בעולם של שקר, כשהשקר כבר הציף את גדותיו,
ואתה חייב להבין, מישהו פה קורא לך להתעורר, לעשות חשבון. ואם אתם חושבים שהדברים של מה בכך, אז אתם טועים. זה לא דברים, זה לא תקופה פשוטה בכלל. ובלי להיות דרמטי, ובלי להיות רשמי מדי, ובלי בכלל לחשוב חלילה, אנחנו, איך אומרים על מרדכי, דורש טוב לעמו. אנחנו קודם כל דורשים טוב לעמנו. אני חיים רוצה קודם כל בכותרת שיהיה טוב. עכשיו, אני יודע שכשהארץ הזאת, ארץ ישראל, היא קדושה, ושאנשים הבינו שעלה עריכה, זאת אומרת שהקדיש את השאה, שהקדיח תבשילו, זאת אומרת שכבר מה שקורה סביבנו, זאת אומרת, הוא כבר לא שייך לעם שהוא מבחינת אותו נאצי צורר היהודים קרא לו. הוא אומר, אותו יודעים מי זה, הצורר ההיטלרי. הוא אמר את המשפט הזה, הוא אמר, תראו, אתם אחראים על המוסר של העולם, אז אני לא רוצה את המוסר שלכם כשאתם לא שומרים על המוסר. ופה, מה שקורה בדיוק כרגע זה, מי הביא את היטלר? מי הביא את כל צוררי היהודים? התוצר של המלאק, שזה לא משנה אם תקרא לו אמן או היטלר או כל צורר אחר, התוצר זה המעשים שלנו. אתה יכול לראות את זה בתורה עצמה, כי התורה היא בעצם נותנת לך את המפה. ואת לך תראה, רפו ידיהם ויבוא המלאק. איך שאתה רופא ידיים מהתורה, מהמצוות, מגיע המלאק. מגיע ומחרסם הספק. עכשיו, או שכשהייתה, כשהעם לא היה לו מים, אז הם מנסים את השם בגלל שאין להם מים. מצד אחד, הם צודקים כי אין להם מים. כאילו, הם צמאים במדבר, זה לא פשוט להיות בלי מים. ולא מקבלים את המים. אבל אז הם, אבל לא, אז למה אתם לא צורכים, אנחנו רוצים מים? ואז הם אומרים, האם יש השם בליבנו עם עין? זאת אומרת, אז עצם המילה זה התגרות בבורא. זאת אומרת, כי אם אתה צמא, תגיד לו, שלח לי מים. ואם אתה, מה פתאום אתה מוסיף את העמלק הזה? זאת אומרת, ברגע שבעצם ניסית את השם, אתה לא צועק לו, אומר, אני אומר, תראה, אני רוצה לדעת אם אתה איתנו, אתמול ראינו אותך, ואנחנו לא יודעים אם אתה עוד הולך איתנו. אותו דבר כרגע. התולדה של עמלק, או התוצאה של אותם מקרים שאנחנו חווים כרגע, האירועים בדרום, סגירת הארץ, או המחנות של הנאצים בגרמניה, תזכרו, זה הכל הבורא. אין רשות שנייה ואין ישות שנייה. כשאתה נחלש ואת נחלשת, וזה לא משנה באיזה רמה של חולשה, כי אצלנו מדבר העם השלם. העם השלם, זאת אומרת, הוא לא יכול להיות בקצה הספינה, והשני בקצה הספינה, ואחד ייקח איזמל ופטיש, הוא ייקח מקדחה, ואומר, אני קודח, ואל תגיד לי מה לעשות, כי זה הצד שלי. אני עכשיו חי בצפון הארץ, אני נמצא בירקתי הספינה, אתה לא רואה אותי, ומותר לי לקדוח בחלק הצפוני של הספינה. וברגע שאני קודח בחלק של הצפוני של הספינה, אז אתה לא יכול להתערב לי. אבל אדוני, אם אתה חופר ועושה עכשיו בספינה, ועכשיו לוקח את המקדחה שלך, או את הפטיש בזמל וחופר לי כאן חור, כל הספינה כולה תטבע. וזה לא משנה אם זה בדרומה של הספינה, או בצפונה של הספינה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין, אתה לא יכול להגיד, אני כאן, ומה אכפת לך? אנחנו, עם ישראל, יש בו ביסוד הקיומי שלו, ערבות הדדית. הערבות הדדית זה אומר שאנחנו ערבים זה לזה. זה לא יכול להיות שפה בארץ הזאת תהיה מערכת משפט שמייצגת את האליטות וכל העם הזה יהיה דפוק ומסכן. לא יכול להיות שימכרו לך בקבוק מים ויכניסו לך רעל שמחסל אנשים. לא יכול להיות שימכרו לך קלמנטינה או עגבניה מירדן והיא כולה מהונדסת וכולה מפוצצת כל הרעל שהוא מרעיל אותך וזה לא יורד במים. זאת אומרת, אתה מוזרק, אתה נעקף בשלטון זר לך.
אתה, זה לא התרבות שלנו, זה לא החיים של היהודי. אתה שייך לעיירה היהודית של פעם, אל תתבלבל. אתה ואת זה סלח שבתי. אתם, אנחנו כולנו סלח שבתי. אנחנו כולנו מאותה מעברה. אנחנו כולם אנשים פשוטים. אנחנו לא בזה שעלינו ולמדנו על אלגוריתמים ולדעת לעשות תוכנות. זה לא הופך אותי לבן אדם מעל אחרים בגלל שנתנו לי בבנק הרבה אפסים. והאפסים האלה היו צריכים להתחלק בין כולם. וכל הסיפור הזה של לחיות בארץ שמקבצים אותה, בארץ שמתכננים, ואתה בטיפשותך הולך לבחור עוד איזה ראש חרטת עיר, ותשימו לב במיוחד במגזר החרדי, תראו מה הולך שם. מה אתם, שכחתם תורת משה? פילוג על גבי פילוג. אתם שצריכים להווה דוגמה. הרי הפילוג מביא גם לוויכוח, הוויכוח מביא לריב, ריב מביא לאלימות, אלימות מביאה לסוף העולם. כל פילוג, הרי מה אומר אמן? זה היום הזה, הוא אמר את זה. היום הזה, עכשיו אנחנו יושבים פה, ליל שישי, ערב שבת, ואנחנו דנים, ובשמיים יושבים ורואים את השידור שיגור הזה, אל תתבלבלו. רואים ומצלמים אפילו את השני אנשים שרשומים פה למעלה, שניים, אני ואתה. ולא משנה כמה יראו את זה מחר או מחרתיים, שניים, אני ואתה. אני ואתה יכולים, כמו בשיר, לשנות את העולם. אני ואתה, אפילו שאמרו את זה קודם לפניי, בהחלט יכולים לשוב בחזרה. אף אחד לא ניתק אותנו מהמהות שלנו, מלבד הרעיון של הפילוג והפירוד. והפילוג והפירוד הזה לא טוב לאף אחד, אבל נרדמו בשמירה. ונרדמו בשמירה, זה צריך להבין קודם כל, בוא תחשוב, מי אתה בכלל? הרי יש מחזה שקספירי פילוסופי, זאת אומרת, ששואל זה שכתב את המחזה הזה, מי אני? מה אני? למה אני? אז תשאל את עצמך קודם כל מי אתה בלי להיות מחזה שקספיר. למי אתה שייך? מה אתה עושה פה? הרי סלח שבתי, שעשו ממנו הצגה, אז הוא שואל את השאלה הראשונה כשהוא שר אותה, מה אני עושה פה לא יודע. מה זה פה בכלל אני שואל? זאת אומרת, תשכנסו רגע למילה של השיר שהשיר מתחיל. כי סלח שבתי מגלם אותי ואותך ואת כל מה שסובב אותנו. תיכנסו רגע לדמות הזאת, מי שראה את הסרט הזה, שהוא סרט נצחי והוא נולד בקום החרטת מנידה הזאת, שכתב אותו בן אדם שעוגלה מהארץ. תדעו לכם, עיגלו אותו מהארץ בגלל שהוא נגע בנקודות האמת. יש לו כמה סרטים שהוא עשה, או הרבה ספרים שהוא כתב, שבתוכם יש את כל העיוות הזה, יש סרט שנקרא ארבינקה. וארבינקה, הוא מדבר על מישהו שנכנס לעיריית תל אביב, יש תעלת בלאומליך. תעלת בלאומליך שבעצם הוא מראה שבן אדם הולך וחופר תעלה באמצע הרחוב הכי שוקק, ומלא אותה, מציף אותה במי ים. והוא מראה את האמנם בצורה כל כך מצחיקה, אבל כל כך גאונית, שבתוך הסיפור הזה אתה מבין שזה רק משל ונמשל, שככה זה בדיוק מתנהל עד הרגע הזה. זאת אומרת, יושבים לך בישיבות, אנשים שהכל הולך עם תיקים כאלה, אתם חייבים, צריכים ממש לקחת את הקטעים האלה של, שהוא כתב אותם, וגם חיים טופול שיחק אותם כל כך יפה, אבל אנחנו לא מסתכלים פה על החוויה הקולנועית, אנחנו חייבים, מסתכלים פה על הרעיון שבעצם אומרים, יש כזאת שאלה במי שמתעסק בסרטים שהולכים ללמוד קולנוע, שואלים ככה, האם הסרטים
מייצרים או מעצבים את המציאות, או הם מראה של החיים. זאת שאלה ששואלים אנשים שהולכים ללמוד. אז מה התשובה בעצם? אתם יודעים שאני הייתי מרצה גם לדברים האלה של קולנוע. אז אחת השאלות שאתה פותח ושואל את התלמידים, שואל את האנשים שמתעסקים, אתה שואל אותם את השאלה הזאת. ומעניין מה אתם הייתם עונים, הנה אני שואל אתכם, כאילו אתם התלמידים. מה אתם חושבים? שסרט מעצב מציאות? מראה של המציאות? או שאתם חושבים שהוא מייצר מציאות חדשה? אז אם אתם עונים, אז אני אסביר לכם. כתוב הרי, כשברא השם את האדם, כתוב שהוא עשה אותו בצלם. בצלם אלוקים עשה אותו. הקבלה, או בכלל תורת ישראל, מתייחסת לצלם בכמה מובנים. אני רוצה להביא את המובן של הצלם, שהרי לא סתם קוראים לצילום, צילום. מאיפה הביאו את המילה צלם? הרי השורש של צילום ושל, נגיד, אפילו, גם סרט הוא צילום. השורש של צילום הוא בעצם המילה צלם. בצלם אלוקים ברא אותה. אז זאת אומרת שהעניין הזה של היכולת להביא את ה... הרי התורה, מהי התורה? התורה היא נכון, היא בעצם מילים שכתובות, אבל בתוך רצף המילים שיש חבויים עולמות שלמים. ולכן כשאמרו, תשמע, הוא גדול עליכם התורה, גדולה היא, אתם לא מסוגלים לשבת בתקופה שהכל רץ. אני מביא לכם את כל התורה במגילה, מביא לכם את מגילת אסתר, ומביא לכם בתוך מגילה אחת סיפור, ובסיפור הזה אתה צריך רגע להיכנס, בוא נעצור, נבין רגע על מה מדובר, אבל כל התורה מוסתרת שם. הרי כתוב מגילת אסתר, מלשון לגלות את האסתר. עכשיו, אז מה הקטע של הגילוי בצד המסתורי של החיים? הוא רצה הקדוש ברוך הוא, אמר, תראה, כתוב בתורה כל הזמן השם וירא אלוקים, ובראשית ברא אלוקים, זאת אומרת הכל מופיע, מי הבעל הבית פה. ופה הביא לך מגילה, אומר לך, תשמע, אני מתחבא פה לגמרי. זאת אומרת, אתה יכול למצוא אותי ברמזים, איפה שכתוב המלך, מלך, אז אתה יודע שזה הבורא. אבל זה עדיין לחכמים, מי שעכשיו אתה לוקח ילד קטן, בין שנתיים, בין חמש, בין 12, או את אשתך, או בן אדם שלא מצוי בתוך הרזים של התורה, ואתה אומר, מקריא לו את המגילה. ואז מה אתה קורא? שימו לב עכשיו מה אנחנו קוראים, מה אנחנו למדים. כתוב, הייתי לוקח את המגילה, איפה חיים? אתה יכול לעלות לנו את הפתיח של המגילה? ואז אני הייתי פותח איתכם את המגילה, כי אפילו שהיום זה לא פורים. אבל בואו נראה אם היא נמצאת פה בספר שהייתי. רק רגע. חבל שלא שמתי אותה לידי. רגע. תראו. תראו איך זה נפתח. ובואו נקרא את זה ביחד ונבין רגע. ויהי, קודם כל שתדעו, איפה שמתחיל ויהי, כל דבר שהוא קשור לתורה, לשון צער, כתוב ו, י, א, י, זה קיצור של שם השם, זה נקרא ויהי, ושם זה בדרך כלל, עכשיו תראו, תפתח את א', אני אומר לחיים, את פרק א', ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש. עכשיו תראו, בואו נקרא את זה ביחד. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מאודו ועד כוש,
שבע ועשרים ומאה מדינה. בימים ההם, בשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה. ואז הוא עושה משתה לכל שריו ועבדיו. עכשיו בואו ניגע בסוד העצום שאף אחד לא גילה לכם אותו מעולם, וגם אנחנו נפתח בחידוש ובסוד העצום של פורים קטן. תהיו קשובים ותבינו מאיפה מתחיל הכל. ויהי בימי אחשוורוש, תהיו קשובים. כתוב פה, הוא אחשוורוש המולך מאודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה. בימים ההם, בשבט המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. אתם יודעים איפה הכל מתחיל? בשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו. עכשיו שימו לב, מפה מתחיל הכל. תהיו קשובים, זה חשוב מאוד שתהיו ותבינו על מה אני מדבר פה. זה מתאים עכשיו, בדיוק היום זה יום פורים. אני לא מברך כי לפני כמה דקות בירכתי. בורא עולם, כשיחזקאל מתאר אותו, או חכמים מתארים את בורא עולם, כותבים עליו שהוא יושב על כיסא רם ונישא, שהוא נקרא כיסא מעשה מרכבה, והכיסא זה הכל בהדמיה כמובן, אין לו גוף ולא דמות הגוף, ובכיסא המרכבה שפועל מרבדים שונים זה מזה. בכיסא שיושב בורא עולם ישנם חיות הקודש, ישנם מיליונים בלתי נספרים של מלאכי. בכיסא הכבוד שמתואר בהרבה סיפורים, שתפילות שמגיעות עד כיסא הכבוד, או שהקדוש ברוך הוא אומר למשה כשהמלאכים תוקפים אותו, שהוא בהמה עושה בן אנוש פה, בן אישה איתנו עם המלאכים, הוא אומר לו, תוחז בכיסאי, ייתן לך הגנה. מה הרעיון של הכיסא? בכיסא הזה הוא נקרא גם כיסא מרכבה. אל תתארו עכשיו מרכבת, המרכבה היא בעצם המורכבות מהמון המון פריטים אינסופיים שיוצרים את המלכות שלו בעולם כולו, וככה הוא מושל בכל העולם ויודע על כל בריאה ובריאה מה קורה איתה בכל רגע ורגע. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עשינו לפני שעה, אבל הוא יודע עליך ועל מיליארד צינים ועל שתי מיליארד עודים ועל עלה קטן ברוח ועל נמלה ועל ננו חיידק. הוא שולט בכל. יש לך תפיסה והבנה? אין לך. אתה יכול, איך זה לשלוט על נמלה שנמצאת ביער הטרופי המשווני, או באיזה קריש או איזה דגיג שעכשיו נוצר, או עלה או דשא שגדל ומחר הוא פרח, או זרע שמרכיב ומחר הוא עץ נותן פירות? על כל אלה שולט מלך אחד, רם ונישא. ואנחנו חייבים כל יום ויום לחשוב על המלך הזה,
כי אם אתה תבין למה ולמי אתה שייך ואת מה איבדת בדרך, אז תבין את המהות שלך שאותה החסרת, וזה הכל מתחיל דווקא כאן בכיסא. ואנחנו אומרים, כמו שעכשיו אומר פה חיים על באופנים וקריאות הקודש, שכל יום צריכים לקרוא בפניו שירה, וכל יום אנחנו אומרים פעמיים ביום מה שאומרים המלאכים, כאילו אומרים בשחרית ומנחה קדושה, וכשיש מוסף בשבת אומרים שלוש פעמים קדושה, כי אנחנו מחכים ואומרים גם שם, היה מקום כבודו להעריצו. זאת אומרת, אתה שואל, היה, איפה אני רוצה להעריץ אותך, אבל אני לא יודע איפה אתה נמצא. אז זהו, זה כל הקטע. שאתה לא יודע איפה הוא נמצא, הוא נמצא בכל העולמות שסובבים אותך ואותך, אבל אתה לא עוצר לרגע להתבונן. אתה לא עוצר לשנייה אחת להבין את המציאות שלך, כי אתה כל כך נמצא במשתה. משתה זה גם להיות שותה. נכון שאתה שותה, נכנס יין, יצא סוד, אבל רוב האנשים שמשתכרים, אז השותה הופך, מתחלף בין התף לתת, והופך להיות שותה. מה אישה עכשיו תיקח לעצמה וודקה עם מיץ תפוזים? היא בחשה, אני הייתי אישה שותה, לא שותה אלכוהול, אלא יודע מה קורה לאישה ששותה אלכוהול, או לאיש ששותה שתי כוסות אלכוהול. זאת אומרת שהשתייה, המשתה הזה יכולה להביא אותך לשטות. ואיפה הכל מתחיל? אז אמרנו שאתה קודם כל תבין שיש כיסא רם וניסה. אתה תבין דרך הסיפור של מה שאתה עכשיו לומד. אל תראה, זאת התורה. בא לפשט, קימץ לך אותה, קיבץ לך אותה בתוך דבר שאומר לך, תראה, אני כולי נמצא לא רק בהסתרה. אני קראתי לעולם עולם, כי אני שבראתי אותו החלטתי להיעלם. לכן קראתי לזה עולם. ושדע, ומי אני? אני גם אלם. אלם שתמיד אלם, זאת אומרת, אלם חמודות, אלם צעיר, תמיד אני אלם, אני תמיד, הבורא נשאר בשיא כוחותיי, לא שיניתי ולא משתנה. אין לי זקנה, אין לי צעירות, אני אחד יחיד ומיוחד, אין לי התחלה, אין לי אמצע, אין לי סוף, אין לי גוף, אין לי דמות הגוף, אני הבורא. אתם שמעתם באיזה מקום שמדברים על הבורא? אז לא שמעתם, כי הם לא מדברים, וגם אתה, בגלל שאתה לא מדבר על הבורא, אתה מפסיד אותו. וזה מה שאנחנו חייבים לעשות, לגלות את ההסתר של הבורא. הנביא היחידי שכותב על התקופה שלנו, על גוג ומגוג, בפירוט יתר, היו עוד נביאים שכתבו על גוג ומגוג, אבל הוא מפרט, ובתוך כל פירוט ופירוט של יחזקאל בן בוזי הנביא, זאת אומרת, יש פירוטים מעשיים איך נראית הגאולה ממש. אבל הוא פותח שהוא היה בתקופת הגלות, אז הוא פתוח והוא אומר ויר מראות אלוקים. אם חיים היקר תפתח לנו את איך פותח יחזקאל בן בוזי בספר יחזקאל, איך נפתח הכל, יושב על נער כבר, ותראו, בוא נקרא ביחד, הוא ייתן לנו את הדברים האלה. אז תדעו לכם, בשביל להגיע לגאולה, או בשביל להגיע בעצם לעשות היכרות עם המראה של עצמנו, אנחנו חייבים קודם כל להכיר את בורא עולם. נעים מאוד, אבא. עכשיו, כמה שתתחיל להכיר אותו יותר, אני אומר לך, אומר לכולם מניסיון, אתה ככה תאהב אותו יותר. זה לא מה שאתם חושבים. הרבה אנשים עונים לך תשובות, אני מאמין באלוקים. הוא לא יודע שהוא אומר, אני מאמין באלוקים,
הוא מאמין בדין, כי אלוקים, השם אלוקים זה דין. למה אתה רוצה להכיר את השם דווקא מצד הדין? למה אתה לא רוצה להכיר אותו באבאות שלו, שהוא אבא שלך? הנה, אתם רואים מה שכותב, בואו נקרא את זה ביחד. תראו, הנה הוא עלה לנו. תקשיבו טוב ותראו מה כתוב פה. הוא באי ב-30 שדר ואי ב-5 לחודש, ואני בתוך הגולה, על נער כבר נפתחו השמיים והראה מראות אלוקים. עכשיו, ואז הוא מתאר את התקופה, גלות המלך יחזקאל, יחזקאל בן בוזי הכהן, בארץ כסדים, על נער כבר ותהיה עליו יד, שם יד השם. והנה רוח שערה באה מן הצפון, ענן גדול ויש מתלקחת, ונוגה לו סביב, ובתוכה כעין החשמל מתוך האש. ומתוכה דמות ארבע חיות, וזה מראיהן דמות אדן לעינה, וארבע פנים לאחת, וארבע כנפיים לאחת. את רגליהם רגל ישרה, וידי אדם מתחת לכם, אתם רואים ממש איך נראה מלאך, ודמות פני אדם, ופני אריה אל הימים, וכף אחר כך, ואז בוא תשלח לנו את ההמשך. אני פשוט לא הכנתי את הספר כאן, אבל בוא שניקח פה את הזה, אני פשוט רוצה להגיע. תמשיך את ההמשך של זה אם אתה יכול, אני יודע לך. רגע. תראו. טוב, בוא נמשיך לקרוא. ואז הוא אומר, אני יורד למטה, שימו לב, לא סתם אני ביקשתי לקרוא את כל זה, יש לכם תיאור איך נראה העניין, ואז תשימו לב מה קורה. וממה על הרקיע אשר על ראשם כמראה אבן ספיר דמות כיסא, ועל דמות הכיסא דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. תביא לי את ההמשך. אני עוצר פה בכיסא, תתן לי את ההמשך. בבקשה, תודה. שימו לב מה קראנו פה. יש פה תיאור שלם של אופנים ומלאכים ואיך הם נראים, אבל מה שהכל כפוף, זאת אומרת גם הקולות וכל הדברים האלה, ומעל הרקיע, מעל הכל, על ראשם כמראה אבן ספיר, דמות כיסא ועל דמות הכיסא, דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. אנחנו חוזרים רגע למגילת אסתר. ויהי בימי שבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. עכשיו, תאר פה יחזקאל בן בוזי את כיסא הכבוד. כיסא הכבוד ממש. תקראו, הנה הוא שלח פה, יכולים לקרוא את הדבר הזה כלשונו. עכשיו, תראו רגע, אני אגע פה בכמה דברים. בקיצור, תקשיבו טוב. ואז הוא אומר לך, תראה, אכול את המגילה הזאת. טוב, בוא, אנחנו, תעצור את זה עכשיו, אנחנו עכשיו נתייחס לעניין. מדובר על תיאור מלכות הבורא, שמעל כל הרקיע, מעל כל המלאכים, מעל כל התוצרים שנוצרו, יושב על כיסא רם וניסה. ומראה כדמות אדם, אי אפשר לראות אותו, אין לו דמות הגוף, אין לו גוף, אבל הוא מנסה לצמצם את זה, שנוכל להבין שמראה בערפן נראה כדמות אדם. גם כשהאדם הראשון נברא, הרי כתוב, נברא בצלם וכדמות, זאת אומרת הוא חייב להיות דמות של משהו שהיה קודם. זאת אומרת, הדמות, לא, דמות ראשון גם דמיון, אבל אנחנו לא יודעים איך נראה בו, אז זה גם לא מעניין.
כי אומר, שימו לב על מה, רגע, תעצור את זה, אני תכף אתייחס לכל הדברים האלה, אני אומר לחיים. שימו לב עכשיו מה קורה. ופה אני מתחיל את המגילה במקום אחר לגמרי. מלכות אחשוורוש היא בעצם מדמה, הוא עצמו מדמה את עצמו, למי ששולט על כל העולם. 127 מדינות, בעצם הוא השיג את המלכות בדרך לא דרך. הוא לא היה מלך קודם. לא אכנס עכשיו לפירוט כי זה לא הסיפור. הוא מתחתן עם בת מלך, שהיא יודעת שהוא לא בן מלך, והיא בעצם, אותה ושתי, אומרת לו, אתה זר פה. אני בת מלך אמיתית. אתה קיבלת, הוא מצא אוצר, שהחביא אלכסנדר, מצא את האוצר, ומי שהיה מקבל את המלכות, זה מי שהיה לו הכי הרבה כסף. ככה זה היה באותה העת. מצא אוצר עצום, ובגלל שהוא מצא אותו, הוא הפך, והוא לא איש חרט, אלא אחד שמצא מציאה. זה לא איש חכם דווקא, נכון? אבל בשביל לשלוט, אתה כבר צריך להיות חכם. ואין הרי ליבם של מלכים נשלטים על ידי בורא עולם. אז זאת אומרת, זה לא משנה הדמות שלו, אם הוא מלך כסיל או מלך חכם. הוא נשלט על ידי בורא, ובתוך הסיפור רוצים שאנחנו נבין דבר אחד. עכשיו אני אגע במשהו מאוד מהותי. אמרנו שכל הסיפור מתחיל בשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו. בואו עכשיו נדבר על הכיסא, ופה עכשיו תיכנסו לעולם אחר לגמרי, שאף אחד בעולם לא דיבר איתכם. ולא רק איתכם, אלא גם לא תשמעו את זה בישיבות. שימו לב טוב. ישנו מלך ששמו בנו של דוד. דוד המלך לא זכה להיות באותה עת המשיח, למרות שזה היה מגיע לו, בעצם המהות שלו. ואת הכוח העצום שדוד היה אמור, כי ככה השם עושה את זה, מעביר לבנו, שהוא אחד מבניו, שמו שלמה המלך. והניסיון הראשון שעובר שלמה המלך, שלמה הוא גם אגב גלגול של משה. כי אם תיקחו את אותיות שלמה, זה אותיות למד למשה. זאת אומרת, משה בא להשלים את מה שהוא לא הספיק. הרי משה, הוא היה בהתחלה אבל, אחרי זה הוא הופך לשט, אחרי זה הוא הופך לנוח, ובכל תקופה שהוא מגיע, ואחרי זה הוא הופך להיות משה. בכל תקופה שהוא מגיע לעולם, בדמות אחרת, הוא מתקן את העולם ברובד זה או אחר. שכולם הם שרשרת או תולדה שמגיעה מהאדם הראשון. ופה העסק הזה יותר מתחיל להתבאר, כשאתה מבין שאותו אדם, זאת אומרת, את תורת הגלגול, זה לא, הוא לא, הוא לא אותו אחד מבחינת המהות, כי נוח נשאר נוח, אבל כשהוא לקח ממנו ניצוץ, זה כמו שאתה מדליק נר מנר, זאת אומרת, מהנר אתה הרי לוקח את האש, אז מה קורה? אתה יכול להדליק מאותו נר מיליון נרות, והנר הזה לא נכבה ולא נחלש. זה, את צריכים להבין את זה ברמה הגבוהה של התובנה, שכמה שאתה לוקח עכשיו, כשהנר, שאותו נר מיוחד, שיש לאבל, שהוא בנו של האדם, שהוא הזרית הראשונה שיצאה בשביל להמשיך את העולם, זאת אומרת, יחד עם קין, זאת אומרת, אבל הוא, אבל הוא הבן של האדם הראשון, וקין הוא הבן של הנחש. זאת אומרת, זה שני אנשים שאמנם נולדו כתאומים, אבל כל אחד הגיע מזרע אחר. קין הגיע מזרע הנחש, ואבל הגיע, ואז קין כמובן הורג את אבל, ואז לוקח לו את התאומות, תאומה אחת בורחת, אבל אני לא נכנס לסיפור הזה, כי אני רוצה להיות בתוך העניין של הכיסא, של הרעיון. אני רק נותן, כי זה כל נושא הוא מרתק ומעניין בפני עצמו. וצריכים להבין איפה הוא נמצא. אנחנו נוגעים פה בנקודות, מה שנקרא בנקודות. אני הייתי מאוד מאוד
שמח לעשות שיעורים מהבוקר עד הערב שנוגעים דווקא בחוכמה האלוקית ובדברים שאנשים בשום מקום לא שומעים. בשביל זה גם ביקשתי תרומות, בשביל זה גם ביקשתי אולפן, שבתוך האולפן נוכל לא רק לתת, אלא לתת תורה. מה שיציל אותך, תזכרו, מה שיציל אותך ואותך זה תורה והבנה שלה. ליהודי, לעם ישראל, אתה בלי תורה, אתה עלה נידף ברוח. אתה לא מבין את החיים, וזה מה שמבלבלים אותך. דווקא הגוי, השונא הכי גדול שלך, החמאס הכי גדול שלך, הוא תוצר של העזיבה שלך, התרחקות שלך, של כולנו, מבורא עולם, מבלי להבין מה אנחנו מפסידים בכל יום שאנחנו מתרחקים ולא לומדים מי זה ומה זה. מהי המהות שלך? מה התפקיד שלך ושלך בעולם? למה אני לא עושה את התפקיד הזה כמו שצריך? למה אני בעצם השכיחו לי אותו? וזה המטרה שלי, של חיים. אני עושה שליחות, נשלחתי על ידי רבי חיים כהן החלבן, ואני, השליחות הזאת, שליחות אלוקית ממש, ויש לה ייעוד אחד גדול, להציל את עם ישראל, ודבר שני, להחזיר אותו למקור שלו, לחזור, שנחזור כולנו לאבא אחד יחיד ומיוחד שאנחנו בכלל לא מכירים. וכל השיעורים האלה באים לתת לנו תובנה והבנה שהאל הזה שאתה לא מכיר מאוד אוהב אותך, מאוד מאוד רוצה שתכיר את אבא. כי אתם יודעים שהאהבה של אבא לילדים גם בעולם הזה היא יותר גדולה, ככה פסקו כל החכמים ויודעי דברים, שאהבת אבא את בניו גדולה באלפי אחוזים מאהבת האם את בניה. כמה שהאם לביאה ושומרת על ילדיה, במבחן התוצאה הסופית, האבא הוא זה שבניו ובנותיו, זה הוא זה שנותן בהם ומטמיע בהם את הכוחות בצורה הדדית. זאת אומרת, הרי אומרים חז"ל, אומרים, הרי כל עמלנו אלו הבנים. מה זאת אומרת? אל תקרא בנייך, אלא בונייך. אל תקרי בנייך. זאת אומרת, אם אתה אומר יש לי בנים, אם אתה אומר יש לי בניי, מה זה הבנים האלה? אם הם צריכים לבנות אותך, הילד או הילדים בונים את האבא. היום פה בארץ, האילומינצים והבבונים שהשתלטו, הם יודעים את הדברים שאני עכשיו מדבר, אז הם קודם כל פוגעים במשפחות. קודם כל הם הופכים אישה לגבר ולוקחים את הילדים למוסדות, זאת אומרת למוסד זה לסדום, ולומדים אותו לסנוע את הוריו. זאת אומרת, אביך הוא סלח שבתי, אתה עכשיו מתקדם יותר, תזלזל בו, ואתה תמיד, עכשיו תראו, עכשיו אתם רואים, דווקא בבתי הדין הרבניים, עם הרשימם האלה של הגלות הזאת שאנחנו נמצאים בה, והבתי זבל משפחה, כי הם לא בתי, אין שופט שיכול לשפוט משפחה. שמו שם את העמלק, את יורם שקד, את תפתלי שילו, את סיגלית אופק, את אמר סונית פורר, כל מיני שמות שרק בשמות שלהם אתה כבר רואה שאלו בני השטן עצמו. עכשיו, למה הם נקראים בני השטן? כי הם אחראים לפירוקם של משפחות, יחד עם קבוצות של אלפי עוכרי דין. ובעצם כל העניין הזה של שוויון האישה וזכויות האישה, הם תולדה של הרס משפחה. הרס המשפחה הוא בלגיטימציה שנותנים כוח לילד, או שוויון לילד, וחוקים שממציאים בלי סוף. ואלה שאותם שופטים ושופטות אחראים לרצח ממש,
של משפחות. אנשים לא מודעים, אבל רוב האבות שהגיעו לבתי משפט משפחה ולקחו להם את הילדים, מי שהם עשו כלום. רובם ככולם מתים פיזית, רובם או מתו מהתקפי לב, או משבץ מוחי, או מכל המריעים בישין שקוראים לבן אדם, שתבינו כמה הקשר בין אבא לילדים. זאת אומרת, או שהוא איבד את התכלית לחייו, והוא השתגע, או שהוא חי על סמים, על כדורים, כי, וזה ככה קורה היום. זאת אומרת, לקחו את האלמנט של הקשר בין האבא לילדיו, רמסו אותו, מחקו אותו, ובעצם השואה השקטה הזאת מתרחשת מול כולנו, ואנחנו שותקים. למה הדגשתי ולמה הבאתי את זה לתוך השיעור הזה? כי אנחנו חייבים להבין שהמראה של המציאות היא השתיקה שלך, שאתה נותן לדברים האלה לקרות. זאת אומרת, עכשיו, מה קורה לאותם? הרי יש עשרות אלפי אבות, אם לא מאות אלפי אבות, שעושים להם את זה בצורה שיטתית. אז למה הם לא מתאחדים? למה הם לא קמים ומורדים? התשובה נמצאת בהפרד ומשול, שבעצם הפרידו לך את החוכמה מהבינה ואת הדעת מהחוכמה בינה. הפרידו לך. איך עשו לך את זה? הרחיקו אותך קודם כל מהאל. הרחיקו את כולנו מהמהות האלוקית שכתבה את אמות המוסר ואת אמות החוקים בספר שנקרא תורת ישראל, תורת משה. והם החדירו לך שהדברים האלה של מה שעכשיו הוא אמר, מה זה אבולוציה? מאיפה הם הביאו את המילה הזאת, אבולוציה? מאיפה יכול להיות דבר כזה שבעצם, הרי יש משהו שהוא לא יש משהו שהוא נוצר שהוא לא תוצר שמישהו יסם אותו? הרי מי שרוצה להבין, שואלים אותך איפה היה אלוקים בשואה, או אומרים לך אין אלוקים, זה הטמטום הכי גדול. למה? הרי לא יכול להיות נוצר של משהו בלי שמישהו ייצר אותו. נראה לכם שאבולוציה הפכה איזה קופיקו למדען? אני חושב שזה ההפך. היא הפכה מדען לקופיקו כשהוא בעצם מתייחס לשטויות שהוא מדבר. מדען? אז תבינו, כשאומרים מדען היום, זה בעצם חלק מהסיפור של שדים, של שין דלת. ובשביל להבין קצת יותר לעומק את העולמות שמסתירים מאיתנו, אז אני אגע פה בכמה דברים על הדרך. זה הכל קשור לפורים, אז לא להיבהל. אחד הדברים שהתורה מלמדת, קודם כל כמה דברים שאנחנו לא מדברים עליהם, אחד הדברים זה שקיימים בעולם הזה יצורים נוספים שאתה לא רואה אותם. אתה יכול לקרוא לזה חוצנים, אבל יותר נכון שתקרא לזה שדים. שין דלת. עכשיו, אז קודם כל הם קיימים וקיימים מכשפות ומכשפים, וכל מיני כאלה שיודעים לעשות בעמים שלמים ובאנשים, לשנות להם את כל צורת החשיבה, צורת, ולשלוט בהם אפילו מרחוק. זאת אומרת, זה הדברים שלא אומרים לך בתשקורת, ולא מלמדים אותך בבית הספר. אז קודם כל, הבית ספר האולטימטיבי, האמיתי, הוא הבית של הספר. איזה ספר? בית הספר הוא רק יכול להיות ספר הספרים. קוראים לו התנ"ך, התורה. ובספר הספרים מתועד הכל.
רק צריך לדעת איך קוראים, איך מוצאים את הצפנים. אבל גם בדברים הפשוטים, כשהוא אומר לך, בצלם אלוקים, עשה אותם, זאת אומרת שצלם זה צילום. מה שאתה מצלם היום, אבל בוא תרד לרזולוציות ותבין על מה מדובר כשמדובר על צלם. עכשיו אתה רואה היום מיליארדי אנשים בעולם, שכולם הפכו להיות צלמים או צלמים. מה זה צלמים? צלמים בהיכל זה עבודה זרה. ומצולמים זה גם עבודה זרה. יש לך, נגיד, בוא נגיד רשת חברתית שהיא כולה צלם או כולה צלמים. וגם הפיסטוק הוא נקרא ספר הפנים, ספר צילום הפנים. וגם באותו דבר בוואטסאפ, כי היום כל אדם שיש לו איזשהו התכתבות בקבוצות שיחות שעתים בשפתם, שם קודם כל את הצילום של הפנים שלו, והוא באותו רגע נכנס למערכת כישופית. כי למה? כי באותו צלם אלוקים, אתה ברגע שאתה מעלה את התמונה שלך, ואתה בעצם נכנסת לעולם אחר של צלמים, וזה מה שנקרא להעמיד צלם בהיכל. זה מה שעשה טיטוס, העמיד צלם בהיכל, זה בהיכל הקודש. וזה מה שאנחנו עושים היום, בהיכל הקודש של היום. זאת אומרת, אמא לילדים או בחורה צעירה או בת ישראל, אסור בתכלית האיסור שמישהו יראה את פניה בכלל. כשאת מעלה את הפנים שלך, או אתה מעלה את הפנים שלך, אתה בכלל לא מודע שניתן לקשף אותך ולשלוט בך מרחוק. אז זה שאתה לא מודע, אומרים שאי ידיעת החוק לא פותרת. זאת אומרת, אבל אם אתה נכנסת לשיעור הזה ושמעת אותו, ולא הורדת את התמונה שלך או שלך מכל המקומות שאתה נמצא בהם, אז תדע לך שאתה חלק אינטגרלי ממערכת מחושפת, ואפשר לעשות ולשלוט בך מרחוק ככמה שרוצים. וזה אתה לא מכיר, את זה אתה לא יודע, את זה את לא יודעת. אז אתם רואים היום אנשים, עכשיו, כשמוכרים לך טלפון חכם, זאת אומרת, הסמך מהם הנחש של היום, הנחש של היום, הוא בעצם נמכר במחליפים דור בגלל יכולת הצילום שלו. זאת אומרת, כמה שהצילום יותר משתכלל ביכולת שאותו מסך או אותו מכשיר נותן לך, אז אתה רואה את האנשים יותר ויותר מצלמים את מהלך חייהם. זאת אומרת, אבל זה יורד לכאלה רזולוציות נמוכות, שבן אדם שקצת נבון רואה איזה מישהי הולכת למסעדה. אז היא באה עם בעלה, והיא נמצאת, הוא יושב לידה, מנסה לפתח איתה שיחה, והיא, אם היא לא מצלמת את עצמה ואת החברה שאיתה, אז היא עסוקה בצילומים או בצפייה בצילומים של אחרים, תקשיבו טוב, אחרים ואחרות. כל הצצה בצילום פוגעת באישה ובאיש או בילד ללא תקנה. אצל אישה הכי גרוע, למה? אישה יש לה ספר זיכרון במוח, שתדעו, כשאיש או אישה רואים עכשיו סיטואציה או רואים משהו, האישה מצלמת, הזיכרון הקולקטיבי הפנימי שלה רחב וחזק הרבה יותר בשביל הגבר. אם תגיד לאישה משהו לפני 20 שנה, היא תזכור לך אותו 2,000 שנה, שזה לא יסתדר לה. היא לא תשכח פרטים ופריטים במילים, במיוחד שמישהו שאיתה אמר לה. היא צלמת עם ארכיון מעליך. עכשיו, ולכן החשיפה של אישה לתוך המכשירים האלה, שאומרים
גם אם אלך בגי צל מוות. תחבר את הצלם, יצא לך מוות. שגם אם היום כולם הולכים בגי, גי זה מקום של נפילה. גי צל מוות. הצלם מוות, אותם אותיות, זאת אומרת, אותיות מתחברות, שמשם זה מוריד אותך למוות. עכשיו, כל דקה, הרי הדבר היחידי שקיבלת בחיים, שיש לו ערך בעולם הזה של עבורך, הוא הזמן שבו אתה חי. וכל דקה שבזבזת או בזבזת את זה על להתווכח, לריב, להצטלם, לשבת שעות במסעדות, בבתי קפה, ברכילויות, בכל מה שרוב האנשים היום הסחת הדעת עושה להם, בניתוחים פלסטיים, בכל מיני שטויות שהם בבילוי בקן יוון, כל אלה בעצם מצמצמות. אתם יודעים איך נקרא מה שמצלם את האדם כשהמצלמה נלחצת? זה נקרא צמצם. זה לא משחק אותיות. הצילום מצמצם אותך כנפש, מצמצם את העילה שסובבת אותך ואתה לא מכיר אותה. העילה הזאת שמגינה עליך, שהיא בעצם רצף של מלאכים ששומרים עליך. ופגיעה בתוך הצלם שלך, היא הרי גם, חוץ מהמילה צלם, יש דבר שהולך איתך לכל מקום, הוא נקרא צל, הוא לא עוזב אותך לרגע, אבל הוא אומר לך, תשמע, השם צילך, השם צילך על יד ימינך, יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. זה כשאתה תישא עיניך אל ההורים, אל האבא ואימא שלך הראשונים, והשניים והשלישיים, ותדבק באבא אברהם, שהפך לאבא אברהם, ולאימא שרה, שהפכה לשרה, משרי לשרה. זה אבא איציק, אבא יצחק, אמא רבקה, אמא רחל, אמא לאה. אלו האנשים שהם אתה התוצר שלהם, שכל המעשים שלהם הביאו אותך לכאן, לאדמת ישראל, לחסות בצילו של בורא עולם. כי אם השם צילך על יד ימינך, הרי יומם השמש, ביום לא יתקה אותך השמש, ובטח בלילה הירח לא יקה אותך, כי אתה נשמר. זאת אומרת, העניין הזה של הכוחות או הרבדים של הכוחות שפועלים בשמש או בירח, יש בהם כוחות של כישוף בלבד האור שהם נותנים, וכוחות שיכולים להזיק אם אתה לא יודע להשתמש בהם. אם תלך להשתזף בשמש שעתיים, היא תשרוף לך את הצורה, עשה לך קביעות. מצד שני, השמש מעלה את הצמחים, זאת אומרת, אתה צריך להבין, השמש יכולה להיות נזק מטורף, אסון מטורף, והיא יכולה גם להיות הדבר הכי טוב שקורה לך בחיים. השאלה איך אתה רואה את השמש, איך אתה רואה את הירח. אתה לא יודע שיש שעות שבעצם שהירח במעלות כאלו אחרות, הוא בעצם נותן כוחות עצומים לשדים ולרוחות שכן קיימים בעולם. ומי שמסתובב בשעות האלה בחוץ, או בימים או בזמנים מסוימים בשעות האלה בחוץ, הוא יכול להיפגע מהעוצמה הזאת שהם לוקחים מהירח. יש הרבה מחלות שקוראות מחלת ירח, מוקת ירח, מוקי ירח. זאת אומרת, זה לא סתם. לדברים האלה יש בתוך תורת הסוד עולמות שלמים. אנחנו זזים מנושא לנושא, כי אתם רואים שבכל נושא אתה פשוט לא למדת אותו אף פעם. אף אחד לא דיבר איתך על זה. עכשיו, יושב פה חיים בשעות מצומצמות. עכשיו, אם אני אמשיך לדבר על כל נושא ונושא, אז אנחנו נגיע לעוד שנה.
אבל הכל מעניין, הכל חסר לך, והכל אתה רוצה לדעת, והכל אנחנו חייבים לדעת, כי כמה שתדע יותר, אתה גם תבין יותר, אבל אתה גם אולי תסבול יותר. אבל לא לשם כך אנחנו עושים את השיעורים האלה, כי אומר, תראה, עצם הידיעה, בעצם העובדה שיש אדם, שהשם שלח אותו, לתת לך את הידע הזה, ואת המידע, זה לא סתם. המידע הזה, אתה זקוק לו, ואם איתו אתה יכול לתקן את העולם, קודם כל שלך ושלך, ואת העולם של כולנו. כי היא אומרת לו, לך כנוס את כל היהודים אשר בשושן. זאת אומרת, מה זה שושן? שושן, תפרו את אותיות, זה ססון. ססון זה השם של התורה. זאת אומרת, כל היהודים אשר בתורה, כמה אנשים עכשיו באמצע הלילה, ליל שישי, יושבים ולומדים תורה. בואו ניקח את מיליארדים האנשים שיש בעולם, ובמיוחד במקום הכי תמה בעולם, בפיסטוק, שזה נקרא מטה, תמה. זאת אומרת, איך הקדוש ברוך הוא נותן לעשרה אנשים, לעשרים אנשים, לא יודע כמה, מאות אנשים, לא מתסתכל על המספרים שהם כותבים, אבל נניח שזה זאת הכמות. זאת אומרת, היה לך משהו יותר טוב לעשות? זאת אומרת, אתה עכשיו נמצא, לך כנוס את כל היהודים אשר בשושן, לך כנוס את אלו שנמצאים בתורה בשעות האלה. אז בוא נכנוס את עצמנו קודם כל, בכף. הם לא ביטלו שום דבר, כי אפשר לבטל שדים. זה מכרו לך סיפורים, איתן היקר. אני אסביר לך למה. אי אפשר דבר, זאת אומרת, יש חסימות, יש גם שאתה שם מזוזה בתוך בית, אז אתה בעצם כתוב עליה שין דלת יוד. זאת אומרת, זה בעצם כל המזוזה ששמת על מפתן הדלת, נועדה שהשדים, השין דלת, לא ייכנסו אליך הביתה. אבל אני אגיד לך שהם לא לימדו אותך שהשין דלת נמצא בחזה של אישה. איך קוראים לה דדיים האלה? לא קוראים להם שדים ברבים? או, אתה אומר שד אחד, זה שד אחד. וכמה, למה כל הבחורות הולכות עם השדיים בחוץ? זה השדים. אני מדבר ברצינות, אל תחשב שאני פה צוחק. עכשיו, וזה חלק, דרך זה, הם מפעילים את השינדלת. עכשיו, אתה צריך להבין מה זה השינדלת. זאת אומרת, השינדלת, הרי אומרים שהוא, בפרקי אבות, כתוב לך שהוא נברא, יש אומרים, שהוא נברא בין השמשות. אבל בוא רגע נעצור ונחזור רגע לחכם באדם, שלמה המלך, ששם נמצאים סיפורים, מה זה סיפורים? שכל דיסני, כל הוליווד וכל מי שאתה מכיר גנב מסיפורי שלמה עד הרגע הזה את כל רק חלקיקים מהסיפורים האמיתיים שנמצאים, ואתה פשוט לא לימדו אותך בישיבה. ולמה לא לימדו אותך בישיבה? אז זאת אומרת, יש לך מפגש של שלמה המלך עם מלך השדים, וזה גמרא. אז למה לא לוקחים את זה רגע ומלמדים את זה? בוא נלמד את זה בבקשה מכבודכם. אני לא קופץ מנושא לנושא, כי הנושאים הם רחבים, אבל דרכם אתה יכול להבין שגם שדים זה דבר מאוד מעניין, ואתה חייב להכיר אותם, ואיפה הם נמצאים, ומה הם עושים, ומה היה הסיפור של שלמה המלך עם מלך השדים ועם בניה בן יהוידע, וכמה סיפורי לוויין, סיפורים שמתלווים לסיפור של שלמה המלך מול מלך השדים, ואיך הוא הצליח בעצם גם פה לשבת על כיסאו. והרי אמרנו שכל המגילה מתחילה מהכיסא. אז אם כבר נגענו בשלמה המלך, אז אתם יודעים איך בנו את בית המקדש? נכון שהיה מלך חירם, ואתם יודעים שזה אחד מהעשרה אנשים שעלה בגופו השמיימה. מלך חירם, מלך צור וחירם. שמה עשה מלך צור וחירם? מה עשה חירם מלך צור? מה הוא עשה? הוא עזר לשלמה המלך לבנות את בית המקדש. ואז מתחיל סיפור, איך בונים את בית המקדש?
בואו נספר אותו בקצרה, כי הוא קשור לכיסא של אחשוורוש. תכף תבינו למה. מה שאני מספר עכשיו מרתק, מדהים, אפשר לשבת פה שעות על גבי שעות, ולגלות עולמות מדהימים. אני מדבר בשיא הרצינות. חכי, חכי, שושה, אנחנו לא הולכים מהסוף, זה לא בדיוק ככה, אבל חכי, אל תיכנסו עם מלך השדים. לשמלך השדים יש שם, קוראים לו השמדי. ובואו ניגע עכשיו, אבל אל תיכנסו, באמת, אל תיכנסו עכשיו עם התשובות האלה ועם אלה. אני אומר, תהיו, כדאי להסכית ולהבין. זה הרבה יותר גבוה ממה ששושה יקרה עכשיו כתבה, אני אסביר תרף למה. בשביל לבנות את בית המקדש, תקשיבו טוב עכשיו, תהיו קשובים בלי תגובות. בשביל לבנות את בית המקדש המעולל של בורא עולם, יש 3,000 רק מנהלים על 300,000, על סכומים עצומים של לבנות את בית המקדש. תקראו בספר מלכים איך, איך הוא בונה, אבל לא רוצה, כי כל נושא הוא נושא בפני עצמו. ואני רוצה לגוע בנקודות, אם אנחנו רוצים שיעורים רחבים ונרחבים על שדים, מוכן לעשות לכם. מוכן לתת לכם ידע ומידע שאתם תקפצו עכשיו מהחלון מרוב, או בעלה או שמחה. לא צוחק. יכול עכשיו מהרגע הזה לדבר על שדים עד הבוקר, ולא תרגישו את הזמן עובר. כי זה כל כך מעניין, אבל אנחנו נפסיד את פורים קטן, שהוא פורים גדול, וזה להרוויח את החיים שלנו. אז קודם כל שתדעו, לבנות את בית המקדש, ומי שחושב לרגע אחד שכל מה שאתה צריך עכשיו להתחיל ללקות, לפרוק דיסקים מהמוח, את כל מה שלימדו אותך בבית ספר, בישיבה, לפרק, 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 להבין, תחנו אותי, מרחו אותי, מילו אותי בחרטות, שלא יהיה לי מה לעשות איתם אי פעם, ובטח לא להגיע לעולם הבא ולא לגאולה. ולכן אנחנו צריכים לעשות פה במהירות C, להבין רגע עולם אחר, להבין רגע שכל מה שלימדו אותי, אז זאת אומרת, יש בו 20% שיש בהם תוכן של אמת, ו-80% לא מסודר ולא מוברר. כי אם אתה לא מבין איך נראה כיסא הכבוד, או איך נראה הכיסא, זאת אומרת, ואתה שואל, היה מקום כבודו להריצו, זאת אומרת שאתה עדיין לא הגעת לתובנה ולהבנה מי זה בורא עולם, ובו אנחנו עסקינן. ובתוצרים שהוא יצר, שבתוכם גם יש את השינדלדים, שמתחלקים לכל מיני מלאכים למיניהם. ואחד מהשינדלדים הוא סוג שהיום נמצא כל רגע ורגע נתון, כי ככה תבינו למה. יש בעולם, במיוחד בעולם האינטרנטי, בדיוק מה שהיה בדור המבול, ובמיוחד כאן בארץ ישראל. מה שיוצר שינדלד זה גם זרע לבטלה. ויש כל כך הרבה זרע לבטלה או ביציות לבטלה, שבעצם כולם תוצר של הנחש ושל אשתו. זאת אומרת, האיחום של נוער, גבר, באמצעות הנחש עצמו, המסכים עצמם, שבעצם הם קוראים לזה עולם הפורנו, או זה לא עולם הפורנו, זה עולם יצירת השדים. זאת אומרת, פה יוצרים טריליארדים של טריליארדים של שינדלדים. זאת אומרת, זה מלאך ללא גוף. כשאתה או את הולכים ומזדווגים לצורך הבאת ילד, אז כל מה שקורה ביניכם, או מה קורה בין איש לאישה, אני אסביר לכם טוב מאוד מה הולך פה. וכדאי מאוד להיות קשובים. לא תשמעו בשום מקום אחר בעולם.
יש הרבה שיעתיקו מחר ולא יביאו דברים בשם אומה. אומרם, אבל הם חוטאים לבורא, הם חוטאים גם לתורה עצמה, כי כתוב בתווה אסתר השכינה למלך בשם מרדכי. כשאתה רוצה לשמוע מחר בשיעור תורה או להשמיע מה ששמעת כאן, אתה חייב להגיד ממי שמעת. אתה יכול להגיד חיים עיקר, שליח החלבן, שליח הבורא. אם תדע להגיד את זה או תדעי להגיד את זה, את מביאה גאולה לעולם. אני לא צוחק, זה לא קרדיט, זה לא, למרות שבעולם הפרסום, אם מישהו ישתמש בדבריך ולא קיבל ממך אישור, אתה יכול לתבוע אותו בלי להוכיח נזק במאות אלפי שקלים תוך רגע. ופה הם פורצים את הדברים, יכולים לבוא לפרסם, אנשים רואים, מפרסמים פוסטים. שמעתם ממישהו, למה אתם לא אומרים את זה? אבל אנחנו לא לוקחים עכשיו את זה לא קרדיט, אלא זה מקדם גאולה, וזה אנחנו רואים בפורים. עכשיו תראו, אני אסביר לכם מה קורה בין גבר לאישה. העולם היהודי, תחשבו שאתה היית צריך להיות היום בעיירה יהודית. עיירה יהודית אין בה לא שום דבר שנקרא טמבלוויזיה, או קחו היום, למרות שזה קשה להשוות, שכונה חרדית אורתודוקסית קיצונית, שבעצם נועל את עצמה. למה הם נקראים חרדים? כי הם ממש חוששים שיקחו להם את אחת הנפשות ויכניסו לתוכם את העבודה הזרה הזאת שמצויה אצל כל רוב העם הזה. לכן הם נקראים חרדים. ואם אנחנו באמת רוצים להתקרב לבורא עולם ולהיות בגאולה הקרובה או לנסות להוביל אותה, אז אנחנו חייבים להיות חרדים בעצמנו. וזה לא נראה לא במעיל, לא בזקן ולא בכיפה ולא בשום דבר אחר. זה לא נמצא שם, אבל זה כן נמצא בצניעות. זאת אומרת, אם אתה לא לובש גוצי ואת לא לובשת מוצי ואת לא לובשת איב ודוד ודודי וכל מיני שמות, SLM ו-MLS, כל שמות הכישוף. אני רואה נשים יוצאות חדוות חייהם, תיקים מקרטון שהביאו מחרטת שום דבר, וכל מה שהן לובשות זה בגדים של זימה, בגדים שבלשון העניין של בגד הוא בוגד. השורש של בגד זה בגידה. והשורש שלך או שלך, כשאת לובשת בגד של אופנה מלשון אותיות ניאוף, אז כשאישה קונה אופנה זה נועפה, כשהיא קונה את זה בקניון, כי מי צריך לראות אותה חוץ מבעלך? ועצם העובדה שלא רואים, גם איש אסור לו להתבלט. זאת אומרת, אתה הרי כל יופייה של בת מלך פנימה, אבל מה ההבדל בין איש לאישה? או מה, בוא ניגע רגע, דיברנו על שדים, ולא, אני רוצה רגע להבין מה זה קשור. שימו לב טוב, אתה היום חי, כולנו חיים, בעולם מה שנקרא מודרני. מודרני זה אותיות נמרוד. אנחנו חיים בעולם של נמרוד. מה עושה נמרוד? מורד בבורא עולם. עכשיו יבוא חיים, יגידו לך, תשמע, אתה תגיד שאנחנו מורדים בבורא עולם, יגידו לי, תשמע, אתה לא נורמל, צא, לך תתאשפז, או לך תעשה לך איזה קאט של 10 אנשים שיקשיבו לך. זה לא רחוק מהמציאות מה שאנשים חושבים על מי שמדבר כמוני בשעות האלה. אבל הרעיון הוא, זה לא מישהו שמדבר כמוך, אלא לך תיגע במציאות. מה זה מציאות? זה מציאות. מצאת עכשיו דיבור באמצע הלילה של ליל שישי, ליל פורים קטן, והקשבת קשב.
אתה אומר, רגע, על מה הוא מדבר? אולי זה מעניין. מי שמכיר את חיים עיקר, יודע שהוא לא בא מאיזה, ירד מאיזה עץ בננות והתחיל לדבר. יש לנו את כל האפשרויות לדעת ולהבין מה שהשם נותן לנו כמתנה, מתנת חינם, והוא רוצה שנזכה עם זה את הרבים. וזיכוי הרבים בא מזה שהרבים ילמדו. ופה בואו ננסה רגע להבין ביחד את מהות השין דלת. איתן אומר, לימדו אותו בישיבה, עשו השבעה, אמרו להם, אל תיכנסו לארץ ישראל, אבל רגע, כמה זמן תקף ההשבעה? שתיים, ארץ ישראל של היום זה ארץ ישראל של לפני 2000 שנה? הרי עשו השבעה, אני רק רוצה לגוע בתשובה לאיתן היקר. איתן, נכון שחז"ל, גם לימדו אותך בישיבה, שהלכו חז"ל, חכמינו זכרונם לברכה, לבורא עולם ואמרו, תשמע, אין לנו כוח יותר ליצר הרע. בוא, אנחנו רוצים לעשות איתך שלום ואיתו שלום. תעשה טובה, תבטל אותו מאיתנו. הלכו, אמרו ליצר הרע, הבורא אמר לו, שב בצד. בבוקר, אף תרנגולת לא הטילה ביצה. שום דבר לא קרה בעולם. אתה מבין שאת יצר הרע, יחד עם השין דלדים, ברא בורא עולם לטובת העולם? זאת אומרת שאתה נכנס לתוך עניין ושואל, השביעו, זאת אומרת, אז גם את יצר הרע השביעו, אבל ישר החזירו אותו, כי הבינו שהעולם לא יכול לפעול בלעדיו. יש סיפור שלם על עניין של האמת והשקר, שכאילו רוצים להראות לך שגם אם תהיה האיש הכי זה, אתה תהיה חייב בעולם הזה שהוא נקרא אלמא דשיקרא לשקר רוב הזמן. כי למשל, סתם דוגמא, אפילו אמא באה לבת התינוקת החמודה שלה אבל שהצבנה אותה, אז היא חייבת להגיד לה איזה מתוקה מתוקה, אבל מצד שני בא להעיף לה איזה, לתת לה איזה מכה בטוחה שתעזור אותה רגע בשקט. זאת אומרת, השקר נמצא גם באהבה הכי גדולה. גם אם מישהו נמצא, אם הוא חייב להעניק לה, אז הוא חייב קודם כל לשקר, לא תמיד הוא חושב את מה שהוא אומר, אבל בגלל המחמאה וכל אלה, הוא חייב לעשות את זה, כי הוא יודע שאחר כך זה יבוא נגדו. זאת אומרת, אז אתה נאלץ לשקר גם בעל כוחך, וזאת האמת. האמת שאתה נאלץ לשקר, זה כאילו נראה מצחיק, אבל זה ככה. אז, אבל... אז תראו, אז יש להם תפקיד לשין דלדים. ואם היית יודע איזה תפקיד יש להם, או בכלל, מה שקורה בעצם... תודה, תודה. אז תראה, אני אומר לא רק לאיתן, אני אומר בכלל, לכל האנשים שצריכים להבין את התכלית. תזכור דבר אחד, שהישיבות ממומנות על ידי האילומינצים. ומי הוא בעל, אתה למדת בישיבה, מי הוא בעל הדעה? מי הוא בעל הדעה? הוא תגיד, נכון? בעל הדעה הוא בעל המאה. נכון שבעל המאה הוא בעל הדעה? אז מי שנותן לאילומינץ שאבא שלו בונה חופשי מוצער, לא, שם רשעי מרכב אפילו לא כדאי להגיד, אבל הוא רב ראשי היום. שהשם שלו זה ולא. ולא תשמע לאחד כזה. ואם עשו אחד כזה רב ראשי, שמקבל הרבה שלמונים, מהמערכת ומהשלמונים, הוא מעוות את התורה, מעוות את החיים, הורס לאנשים את החיים בצורה שיטתית. אז זאת אומרת, הדג מסריח מהראש. אם ראש הרבנים, ראש הישיבה מקבל את הכסף מהצד ששולט בו,
אז מה יגידו אזובי הקיר? מה יגידו? אתה מבין, אם בארזים נפלה שלהבת, זאת אומרת, אם במקום הגבוה, ברושים, בקודקודים, ברבנים שרצו להזריק, תורה בקושי הם מבינים, נהיו מומחים לרפואה? לא הבנתי את הקטע הזה של ההזרקה למיליונים. אבל זה הגורל, זה מה שהשם קבע. אבל בוא רגע ניקח את זה רגע לאותה שאלה רצינית. אני רוצה רגע לקחת את כולנו למקום שלא לומדים בישיבות, אבל בתוך הסוד הוא נמצא. תראו, מה שמלמדים במדע בבית הספר זה טכנולוגיה. זאת אומרת, אומרים שבמפגש בין זרע לביצית מתהווה יצור שנקרא בשלבי התפתחויות, נהיה ילד. אז עכשיו הוא ילדה, או תאומים, או שלישייה. אבל בסוד העמוק זה ממש, ממש, ממש לא נמצא שם. כי תגיד, נגיד, אתה מבין שהגיר של הרכב מזיז את הרכב קדימה ואחורה. אבל הגיר זה רק החוליה אחת בתוך 1,000 חוליות. צריך גלגלים, צריך מנוע, צריך מה שיקרר את המנוע. זאת אומרת שיש פה, ואתה הכי חשוב, אתה צריך דלק שיסיע את האוטו. כי מה שווה כל העסק הזה אם אין בו דלק או אין בו מקור אנרגיה? זאת אומרת, במה שמתעסקים בדרך כלל בחוליה אחת מתוך מיליון חוליות ולא נוגעים בראש שלה. ולכן אמרתי שהעניין שלנו הוא בחיפוש בורא עולם, להבין בעצם מה, איפה הוא, מה הוא רוצה ומה קורה בזמן שבו נוצרים שדים. תקשיבו טוב. צריכים להיות באמת בהקשבה. איש ואישה, זכר ונקבה ברא אותם. הוא ברא את העולם הזה במצווה הראשונה שבו, שאין לצאת מאף מצווה. פרו ורבו ומלאו את הארץ. פריה ורבייה היא התכלית, היא המהות, היא הקודש קודשים, היא הבורא, היא המצווה שאיתה נפתחת תורת ישראל, לך ולי כראש אל, ולכל כלל העולם, או לכל כלל החיות והציפורים, פרו ורבו ומלאו את הארץ. הפריה ורבייה היא התכלית, היא המהות, היא העיקר, ואין מבלעדה שום דבר. פריה ורבייה. העולם היום עצר את הפריה ורבייה כחלק מתוכנית השטן ללכת, שכמו שאומר פרעה, בוא אתה פותח את ספר הנשמות, שהוא נקרא שמות. מה אומר פרעה? פן ירבה ופן יפרוץ. זאת אומרת, ברגע שאתה כעם ראש האל מתרבה מתוך פריה ורבייה אמיתית, ככה אתה פורץ דרך, ככה אתה פורץ את העולם כולו, ואתה זה שמחזיק אותו יחד עם בוראך. וכשאנחנו צריכים להבין רגע שהפריה ורבייה היא התכלית, ובשביל התכלית ברא השם מערכת חוקים שנעוצה בספרי קידושין,
ואם לא עולה יפה הקידושין ומסכת נשים ובכלל לימוד בין איש לאשתו, קבעו את מסכת גיטין, שכל אחד בא ללמד אותך מה תפקיד הגבר, מה תפקיד האישה, מה תפקידך בעולם, איך אתה עושה אותו ואיך אתה מקרב את הגאולה, כי קיבלת את שרבית המלך, לפחות לגוע בו. ואם אתה כל כך קרוב לשרבית ואתה נמצא בחצר המלך, מה שואל בורא עולם? מי בחצר? מי בחצר? ואם אנחנו נהפוך את זה, זה מי ברצח. יש רצח גדול בעולם, והוא לא רק של דילול אוכלוסין או חיסולו באמצעות זרקיה. הרצח הראשון והגדול והנורא מכולם, שאומרים שאין לו כמעט כפרה, זה אבא שרוצח את בניו. אבא שרוצח את בניו זה מי שמוציא זרע ושם אותו מחוץ לביצית. הופך להיות רוצח, נאשם ברצח. ופה זה יכול לזעזע כמה אנשים, אבל המטרה פה היא לא לזעזע, אלא היא להבין למה הצרות קורות. ותהיו קשובים וקשובות. שימו לב למה או מה קורה פה. שלושה שותפים לו באדם, אביו ואימו ובורא עולם. זה אחראי לזה, זאת אחראית לזה, אבל אני לא נכנס עכשיו לתחומי האחריות. שלושה שותפים לו לאדם. זאת אומרת, בשביל שאיתן או חיים או כל אחד שנמצא פה בשיעור ייווצר, או ילדיו ייווצרו, חייב להיות בורא עולם בתמונה. תקשיב טוב. כשאומר, כשהשם הולך להשמיד את העולם, ותדעו שהשם קרוב מאוד להשמיד את העולם, אתם יכולים להיות אופטימיים, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. אני בא מצד האמת ומצד הידע שהשם נותן לי. אני לא בא חלילה ליצור מציאות, להפך. אני בא לתקן אותה, ואני בא להביא את החמלה של הבורא שיכול לחמול ולחוץ על עמו, כי לכל העם בשגגה ואין לו שום עניין להרוג בנו, כי לא יכול להיות שאבא יהרוג את בניו. אבל אם אתה כאבא הורג את בניך, את מידת הדין שהוא קבע הוא חייב ליישם. ולכן העניין מבחינתנו, הלימוד כאן, הוא צריך להבין לאן העסק הזה הולך, אם אתה מבין את מה שאתה לומד כרגע. וזה ליל שישי, וזה י' באדר א', וזה פורים קטן, וזה רגע של שהקדוש ברוך הוא נותן לך עם עיקר להפיץ ולהגיד את הדברים הכי חשובים שתשמעו אי פעם. ואין פה איום בזה ש אומרים שפצצת אטום הולכת לנחות כאן. זה לא איום. זה הולך לקרות. וזה צריך להתהפך. וצריך לקרות נס. הנס יקרה ברגע שכולנו נתכנס ונכנוס אחד את השני. בכף. עצם הכינוס והאחדות והתשובה היא תביא לאמרה של הגזרה הזאת, להצלה של מי שיוכל להינצל. וכדאי שתיקחו את הדברים האלה בשיא הרצינות. עכשיו תראו, אני התחלתי להגיד, ואני אומר את זה במינון הנכון, זאת אומרת שאנחנו נמצאים
בשעה יחסית מאוחרת, וכדאי מאוד שבואו נבין על מה מדובר. אם שלושה שותפים לו לאדם, אז עכשיו תקשיבו מה קורה. כשהנער ונערה, אלם ואלמה, דרך אלם ואלמה, בגיל מסוים חייב נער להתבגר, הגיל שנקבע בתורה גיל 18, הוא חייב לשאת אישה. הוא חייב במצוות פריה ורבייה. האישה שבאה לשמש עזר כנגדו, היא באה לעזור לו לממש את הפוטנציאל של הציווי האלוקי של פריה ורבייה. הפריה ורבייה, אגב, בגאולה, יום אחרי כל האטומים וכל הצרות, אני אומר יום אחרי, כל אישה, אתם יודעים מה הולך להיות בגאולה? הפריה ורבייה הולכת להיות אחרת לגמרי. כל יום שישה בקרה, שישה, שישה, כל יום. כל יום יש לך שישה ילדים, כל יום שישה, שישה, שישה. פילי פלאים זה הולך לקרות. הלוואי שכל אחד ואחת מאיתנו, לפחות מאלה שתורמים, שנותנים, שבאים, שתזכו לזה. אלה שלא עוזרים לנו, אני לא מברך אותם. לא מברך אותם, כי הגיעו מים עד נפש, באמת. אז זאת אומרת, אתם רואים שאנחנו רוצים להפיץ, רוצים לזכות את הרבים, רוצים... ואתם, המעטים, ששומעים, או האלף המעטים, או האלפיים, או השלושת אלפים, זה בושה גדולה שרק 10 או 20 או 30 תורמים. בושה לכם, בושה לכל אלה שאיתכם, וכל אלה ש... לא רוצה להרחיב, לא אומר את זה מכעס, אומר את זה מתוך צורך ששיעורים כאלה צריכים להגיע למיליונים של אוזניים. ואז מתוך המיליונים, אתה או את דאגת שזה יגיע לאחד מהמיליון, הצלת אותו, אתה שותף של בורא עולם באלף שקל, ב-10,000. להפסיד עולם מלא, זה לא יחזור, לא יחזור לך. אבל טוב, זה... אני אומר את זה בחוסר ברירה, כי אנחנו חייבים. אני לא נמצא לא במועקה ולא בתסכול. אני עושה טוב מאוד את התפקיד שלי. אני בוכה עליהם, על האנשים חסרי הזכויות. אני הולך מתפלל, הולך להר ציון, ואומר, אבא, תפתח להם את הלב. אבא, תפתח להם את הכיס. אבא, אני יודע שאנחנו צריכים להציל את העם הזה. נתת לי תפקיד, שלחת לי את החלבן אליי הביתה, מלאך אלוקים ממעל. אמרת, לך תציל. אני אומר לו, אבא, אני צריך כסף, אין מה לעשות. אני לא אמשיך לשבת בכל הלילות, ולא, ורק 100 או 200 או 1,000 ינצלו. צריכים להציל מיליונים. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אבל אני רוצה לנסות אותם. אני רוצה לתת להם זכויות, אני לא יכול לתת למישהו איזה, בוא איזה מיליונר, יותר 2 מיליון שקל. אין לו זכויות. אז למה אתה לא מבקש את הזכויות? לך אתה תתפלל לבורא העולם, תגיד לו, תוציא לי את הקמצנות, תוציא לי את הקילאיות הזאת, תוציא לי את הטמטמת שלי, תהפוך אותי לבן אדם נדבן. ככה אתה צריך. להציל את העולם? אתה לא רוצה להיות חלק מהצלת העולם? את לא רוצה להיות חלק? אין שכל, אין דאגות. אני חוזר עכשיו ל... רעיון הכללי. במפגש בין אותו נער ונערה, שזה נקרא גיל הנערות, הוא עובר מגיל 16 ל-18, היצר, ההורמונים, הכוחות עצומים, ואתה לא צריך להוציא אותם לא בתואר שלישי ולא בתואר ראשון, ובטח לא את. כל התואר שאתה יכול לעשות בחיים ולשמח את עצמך, כי ילדים זה שמחה, ולשמח את החיים של עצמך, זה להביא כמה שיותר ילדים לעולם. ואתה יכול לעשות את זה לא בגיל 80, אתה יכול גם בגיל 80, אבל זה כבר לא אותו דבר.
נכון? כשבחור בן 40 מגיע לגן עם תינוק, שואלים אותו, אתה הסבא בן 40, במגזר החרדי, זה הנכד או הנין? 40, תקשיבו טוב, גיל 40. פה אנשים מתחתנים רק בגיל 40-50. הקלה היא כבר לא כל כך קלה בקוף בגיל 40-50. היא כבר וואחת קלה, נכון? כבר לא נראה טוב. מה, הסמלה לבנה על אחת בת 50? לא עובד, אבל זה, לכו תראו נישואים היום. היא רק בגיל 40, הוא רק בגיל 50, נזכר שהוא צריך להתחתן. למה הוא התחתן? היא הייתה צריכה לעשות תואר שמיני ותואר תשיעי. עכשיו רגע, זאת המציאות, אתם לא יכולים להתעלם ממנה. לא מדבר אצל החרדים, מדבר על המציאות הכללית של חובשי הכיפות סגורות וחובשי הכיפות שקופות. זאת המציאות. אבל הם מסכנים, הם לא אשמים, אני לא בא פה בטרוניה. השטן הביא אותם למחשבה זרה, למקום אחר לגמרי מהמציאות שבה הם היו חייבים וצריכים להיות. עכשיו שימו לב, אבל אני רוצה לגוע רגע במציאות, אני רוצה לגוע בעצם בהיווצרות הילודה. ותכף תבינו למה זה קשור לפורים. ולמה זה קשור לגזרה של המן? ולמה זה קשור לכיסא הכבוד? כשגבר או איש או נער נמצא עם אשת נעוריו שאיתה השם זימן לו, הדבר הראשון שהם עושים גם בליל הכלולות, זאת אומרת, אין מצב בעולם שבעם ישראל הקלה לא תהיה בתולה. זאת אומרת, עזבו את מה שקורה היום, לא מתייחס אליו, מתייחס לעולם של התורה. אין מציאות. מי שחילון או בחלון, נא לצאת מהשידור, לא בשבילך. כי אתה תיפגע מזה או תיפגעי מזה. תגיד רגע, מה הוא מדבר? מדבר על מה שצריך להיות, לא מה שקיים. ותכף אני אגיד מה שקיים, למה הוא משפיע על כל מה שקורה היום. אז מה שצריך להיות, או מה שהשם קבע, זה שהאישה בתולה. בתולה זה לא רק אפקט פיזי של קריאה של קרום, אלא בתולה בספרי הקודש, הוא בכלל נמצא במקום מסתורין, או במקום בספרי הקודש והקבלה, מהי משמעות הבתולין, או מהי משמעות הערעור בזמן המפגש של הזכר עם הנקבה. עולם מרתק, עולם אחר לגמרי ממה שלומדים, כי האדם, אם הוא מתנהג כבהמה, כחיה, אז זה כמו שהחיה עושה מיוחד. זאת אומרת, ואם תיקחו הצד שלהם, הפילוסוף היווני הגדול, זאת אומרת שהוא היום כל החרטות, אפילו יש פה אוניברסיטה שנקראת בר מינן, שהיא אמורה לייצג איזשהו נופח בעם היהודי. זה שקר מוחלט, הם שייכים כולם לאילומינציה, כי הם מורכבים מאותו מקום. אם אתה הולך לבר מינן ולומד את התפיסה הפרודיאנית, זאת אומרת, אם אתה לוקח את אותו, לא רוצה להגיד שהם רשעים מרכב, ואתה אומר, אבל שם לומדים עליו, שבעצם הוא נוגע בדברים שגם הוא גנב מספרי הקודש ורק דיבר איתם בשפה אחרת. ומה אומר אותו פרויד? מה אומר אותה תפיסה? היא אומרת שהעולם כולו סובב סביב ציר המין. זאת אומרת, אם זה חיות, אם זה בני אדם, וסביב ציר המין הכל מתנועע. יש אמת בדבר הזה, אבל לא בהגדרה שהוא מגדיר אותו.
כי הציר המין שהוא מדבר איתו הוא בעצם ציר בזוי של הצד היווני, שהוא גם הביא אותו הלכה למעשה בחייו הפרטיים. תלמדו עליו ותראו על מה מדובר. זאת אומרת שהוא בעצם רחוק כשנות אור ממשנתו שאותה הוא מנסה לטפח, לאותו צד שבמוסר האלוקי או במוסר התובנתי שלנו, שהעולם צריך לגדול ולהתעצם בפריאה ורבייה. ומפה נקודת המוצא. ולמה אני מביא את זה? אני מביא את זה בשביל שנבין רגע את החיים של כולנו. עכשיו תראו, ולמה בעצם קוראים, ולמה יש את העניין של השדים, ואיך מתרבים השדים, ואיך זה בעצם פוגע בנו. המפגש בין גבר לאישה, זאת אומרת, היא חייבת להיות בתולה, והוא חייב הרי מה קורה בזמן שהריגוש הכי גדול בין שני בני זוג, זאת אומרת, אפילו שהם בפעם ראשונה ביחד, זה גוף אחר, זר, שנפגש איש ואישה, ייתכן בנשמות תאומות, והם כבר היו ביחד בהורדה, במיוחד אם זה עולם חרדי. אבל גם אם לא איש ואישה, כפי יש השם, זיווג את הזיווג באותו רגע. עכשיו שימו לב מה קורה. המפגש בין איש לאישה הוא לא רק קרבה פיזית. הוא לא רק הנגיעה. כשאמרנו שלושה שותפים באדם, הבורא ברגע, שימו לב רגע עכשיו, מה קורה כשנוצר ילד? ותתעלמו מכל מה שאתם יודעים. אתה ואת זה הערב, אתה נער בן 18, היא נערה בת 17, או 20, 18, לא משנה, אבל זה בערך הממוצע שהתורה הדגישה והקדישה את הזמן לנישואין, שבין 18 לחופה. ואותה חופה בעצם שהם נפגשו והיה רבי מקדש והייתה משפחה, הם, מה זה חופה? מלשון חיפוי. היא בתולה ובתול, שניהם נפגשים, שניהם זרים איש לרעותו, נפגשו כמה פגישות, מצאו חן אחד בעיני השנייה והחליטו להינשא. עכשיו מה קורה? הם נכנסו לחופה. החופה בעצם עשתה פה אפקט של קידושים. מהי הקידושים? קידושים זה בעצם הבדלה. כי מה זה קדוש? מובדל. ההבדלה בין אחד לשני או אחת לשנייה, זאת אומרת זה שהוא בידל אותה מכל שאר העולם לעצמו, והיא התבדלה לשאר העולם. עכשיו, מה קורה במציאות? במפגש, במציאות, אני גם רק עוצר לשנייה. אני אומר לאלה שנמצאים באתר הרגיל, אני רואה פה את הילה וכל מיני כאלה, תעברו למפתח הגאולה, תוכלו לראות את השידור לרוחב, ובחינה ויזואלית זה יותר, למרות שהדברים הם חשובים, אבל פה אני עושה את זה רק בשביל שזה יגיע לקהל נוסף. כי הם מגבילים הפיסטוק. אז אני חוזר. אז יש אתר שנקרא מפתח הגאולה, בפיסטוק אתם רואים את השידור הזה, אותו דבר, רק במצב יותר רחב. עכשיו תראו. המפגש, זאת אומרת של אותה הבדלה והתבדלות, בעצם נוצרה בעצם באותה חופה, הקדוש ברוך הוא נמצא שם, השכינה נמצאת שם. עכשיו, ואז זה כמו שהוא כותב, בדבק איש, זאת אומרת, מאותו רגע הם נדבקו והיו לבשר אחד, ודבק איש באשתו. עכשיו תראו, לא סתם דברו פה על דבק. עכשיו, מה קורה פה?
בהדבקה הזאת. זה לא, גם זה קשור לכל הקוביד ולדיבוק ולכל שזה יוצא מזה, אבל זה שיחה מקבילה. אני רק נוגע בדברים המעשיים. ברגע שהם הגיעו להיות בשר אחד, נקודת החיבור היא נקראת נקודת היסוד. היסוד של האיש נמצא באמצע הגוף, וגם היסוד של האישה. זאת אומרת, היא בצד הפתח, הוא בצד הזכר, והמפגש בין שניהם הוא בעצם חיבור פיזי, אבל תדעו מה זה בעצם היסוד, מהו השורש של היסוד. אני בזמנו דיברתי על זה, אבל בואו נעלה את זה שוב. ואני רק אסביר, למרות שיש לי כאן ציור, קניתי וזה, אבל רציתי לצייר לכם, אבל בואו ניקח רגע את ה... סתם לצורך הדוגמה, ניקח, פה נראה את זה למצלמה, תראו, זה האיש, זאת האישה, בסדר? הראש, מה זה הראש? הראש הוא בעצם מכסה בחלק האחורי את המוח. המוח יושב ככדור, או חצי כדור, על מה שנקרא, יש מעבר שפה בעצם נמצאת הנשמה, והנשמה שהמוח נמצא מעליה, היא מתחברת בצורה של חוט. חוט שאנחנו קוראים לו חוט השדרה. המוח יורד מאותו חוט עד לאמצע הגוף, לאמצע הגוף, ובאמצע הגוף נמצא האיבר המין הזכרי או איבר המין הנקבי, שהוא בעצם איבר האמצע. באמצע הגוף נמצא. עכשיו, זה רק בשר. אבל מה עושה החוט הזה? החוט המקשר, אנחנו קוראים לו חוט השדרה. החוט השדרה יורד, איך נקרא האיברים האלה שנמצאים במרכז הגוף? נקראים איברי היסוד. בתורת הסוד והקבלה, איברי היסוד הם בעצם, היסוד הוא מה שמחזיק את כל הבניין, נכון? ויוסף בין 12 האחים הוא נקודת האמצע שמחזיקה את כל הבניין, הוא היסוד. עכשיו, מה שאנחנו רוצים להבין פה, ברגע היווצרות הוולד, או ברגע שהאיש והאישה נפגשים, כשהם נפגשים, זה היא, זה הוא. עכשיו, בשביל הקרבה הפיזית שבין שניהם, צריך להיות דבר שנקרא חיזור. החיזור הוא בעצם הריקוד או השיר או הדבר שבונה את הכל. והוא מתחיל במחשבה. אותו חיזור הוא מלשון שזה גם חוזר על עצמו. הוא לא מפסיק. זאת אומרת, גם אם אשתך תהיה בת 400 ואתה בן 406, אתה תמשיך לחזור ולחזר. לכן זה נקרא חיזור. ואם תראו פעם בטבע, ציפורים למשל, יש ציפורים שהמלאכת החיזור שלהם היא עולם ומלואו, זאת אומרת, הם משקיעים את מרבית זמנם, מרצם וחייהם בחיזור אחרי בת הזוג. אתם תראו, יש דברים מדהימים. אבל זה המחזור של החיזור. עכשיו שימו לב רגע. אמרנו שתהיה קרבה
הוא צריך להרער באשתו. הערעור הזה, והיא צריכה להרער בו. עכשיו, נקודת המפגש של שניהם הייתה אחרי טהרה, שהוא טבל והיא טבלה. מה הרעיון של הטבילה? הטבילה באה ואומרת, ברגע שאתה נכנסת לעולם המים, או היא נכנסה, כל הסיגים שדבקו בה, כל רוחות רעות, או כל מה שדיברו עליה, בעצם בכניסה למים, הסיגים, היצורים הקטנים האלה, בורחים. כי איך שאתה או היא נכנסת למים, הם עוזבים את הגוף. הם יטבעו. ככה זה ברוחני. אז ברגע שהיא נכנסה למים, טבלה 7 פעמים, אמרה את מה שאמרה, זהו, הוא והיא הכי נקיים בעולם. עכשיו, כשהם נכנסו ביחד למפגש האינטימי בין שניהם, הם מביאים פה בראש וראשונה את המחשבה. מה הוא עושה ומה היא עושה. עכשיו תראו, העניין של הערעור הזה, או החוויה המשותפת, שתקראו לה אהבה, תקראו לה תאווה, תקראו לה מה שאתם רוצים. המפגש בין שניהם בעולם שאמור להיות, בין איפה שיושב עצם הלוז, ומעליו המוח, ואז יורד במדרגות. המחשבה, הרי איך נוצרת הטיפין, איך נוצר הזרע, איך נוצרת הביצית, מהתאבות המחשבה. מחשבה של גירוי, אין במילים שהוא אמר לה, אין במה שהוא אמר והתכוון, או מה שהוא חשב שאותו היצר העמיד בין שניהם, תקראו לזה במקרה הזה יצר הרע. ואז נקודת החיבור של המחשבה והתזמון של בין שניהם בעצם מביאה את השותפות של החוט המשולש לא ינתק. האיש הביא את המחשבה שלו, האישה הביאה את המחשבה שלה. זאת אומרת, החיבור בין שניהם זה לא במגע הפיזי, זה רק בשר. ודבק, הם באותו רגע נדבקו. אבל החיבור הפיזי מעלה מצד היסוד למוח, ומהמוח ליסוד, במעלית עולה ויורד של תחושה אדירה ומטלטלת, כי פה באותו רגע הקדוש ברוך הוא בעצמו נכנס בין שני בני הזוג. וכשהוא נכנס בין שני בני הזוג, הוא בעצם יוצר את הוולד. כי 3 מפתחות לא נמסרו לשום מלאך. הראשון בהם זה מפתח ההולדה. הקדוש ברוך הוא לא נתן לשום מלאך להתעסק בזה, אלא הוא בעצמו בין כל בני הזוגות בעולם, הוא זה שמזווג את הסיווג, והוא זה שקובע את איכות הילד, איזה ילד, איזה נשמה להדביק לילד, ומתי היא תצא. ואתם יכולים לראות את זה באינסוף סיפורים. סיפרתי, אבל אני אספר את זה עוד פעם. על גדולי עולם, שלפחות בעולם התורה, איך הולדתם, איך הם נולדו, איך הם הגיעו לעולם. אז אחת מהם, זאת אומרת, היא אישה, שביום של קרח ושלג
הגיע יום טבילתה, טבילה במקווה. ובעצם הטבילה במקווה, לצאת לאישה בקור, תחשבו סופות שלגים, היא יוצאת עם פטיש קטן על נער רקפה. והיא עושה חור ונכנסת וטובלת במים הקפואים, שזה כבר מסירות נפש. היא יוצאת מהמים, שמה את החלוק והולכת לכיוון הבית. היא איך שהיא יוצאת, היא רואה כלב. היא רואה כלב, היא חוזרת חזרה, לוקחת הפטיש ועושה עוד חור ונכנסת פעם שנייה ומזככת את המחשבות ואת הטבילה, והיא יוצאת. ואז היא מדרך לבית, היא רואה חתול, חיית מאה, כלב חיית מאה, עם אישה יהודיה. יוצאת מהמקווה ורואה חיית מאה, חייבת לחזור ולטבול. אם היא מבינה מה זה. וככה בקור האז, באגם הקפוא, היא חוזרת פעם שלישית. ושוב היא יוצאת ושוב רואה עוד חיית מאה. ושוב היא מוסרת נפש כמה פעמים. בבית הדין של מעלה, באישה צדיקה, רק אישה צדיקה כל כך תלך ותעשה, קודם כל תלך בלילה קר לטבול, תחשבו איזה צדיקה. ותכף אני רוצה ללמד אותנו את המוסר השכל. והיא נכנסת חמש פעמים עד שמלאכי מרום זועקים לבורא עולם, תרחם על המסכנה הזאת, תרחם על המסכנה הזאת, היא עושה את זה בשבילך. מרגיע אותם בורא עולם, לא, זו הפעם האחרונה שאני נותן. אני בזכות זה שאתם ראיתם את המעשה, את מסירות הנפש הגדולה הזאת של האישה, אני הולך לתת לה ולבעלה ילד שיזכה ויזכך את עם ישראל כולו. עכשיו שתדעו, מה המוסר השכל? מה למדנו פה? קודם כל זה את המסירות הנפש הגדולה של אישה, אבל זה לא שם נמצא מבחינת הרעיון. מבחינת הרעיון זה בעצם שאסור לאישה לראות שום דבר, ובטח לא חיית מאה. ואם כבר לראות, זה לראות פנים של תינוק או איזה צדיק גדול. אומרים על אחד התנאים שהיו היפים ביותר, היה לו את יופיו של יוסף, הוא אחרי זה סרקו את בשרו, ומרוב שהוא היה יפה הוא היה עומד בקרבת, יושב ליד קרבת המקווה, ואמרו לו, למה אתה הולך, זה הרי לא מכובד. אז הוא אומר, הם יראו אותי, יצא להם ילד יפה כמוני. זאת אומרת, הוא חושב על עולמות שאנחנו לא מבינים, אבל אתה יכול להבין מתוך הדבר הזה דרך אלם באלמה. אתה יכול להבין איך נוצר ילד ואיך מביאים ילד קדוש או ילדה קדושה לעולמנו. זה הכל מתחיל במסירות הנפש של ההורים.
זה מתחיל במה הם ראו ומה הם חשבו. עכשיו, ובשביל להגיע לרמה הזאת של מה הם ראו ומה הם חשבו, נקודת החיבור, כשהם באים מדרגת הקודש, הקדוש ברוך הוא אמרנו זה שמעורב ביצירת הוולד, לפי המעשים שלהם, לפי המראות שלהם, שהם הביאו את עצמם לראות, וככה ייווצר הוולד. והוולד שייווצר, הוא בעצם תוצר של מחשבה. של המחשבה של שני בני הזוג. והמחשבה של שניהם בשעת עשיית הוולד, היא זאת שתקבע איזה ולד יצא. עכשיו, אחד הדברים שחייבים להבין פה, שמתוך הלימוד תלמד דבר מתוך דבר, וככה תשכיל ותחכים, שקודם כל הכל תלוי ביצירת הוולד, במה הם חשבו. היא חשבה והוא חשב בזמן שהם יצרו את הוולד. עכשיו, אני אעביר אתכם למציאות. זאת אומרת, כמובן שאנחנו חושבים בצד הקדושה, וחושבים על צד שהם בעצם היא הייתה בתולה, והוא בתול, ושניהם חשבו על תלמיד חכם שהם הולכים להביא, ובעצם הקדושה של עצמם, קידשו את גופם, קידשו את עצמם, לא הלכו פה למקומות, ואותו רגע שהם הורידו נשמה קדושה לעולם, זאת אומרת, הנשמה הקדושה נוצרה מתוך השילוב של השלושה. האבא, האמא והבורא. עכשיו תראו, עד כאן איך זה צריך להיות. והלוואי שיקרה. עכשיו תראו, אבל מה שקורה היום בפועל, מה שקורה בפועל, נגיד, נער בן 14-13 נחשף למראות תאווה שמכריחות אותו בלי שליטה להוציא זרע קודש לבטלה. עכשיו, מה קורה בעצם? החשיפה לתמונות, לסרטים, לנשים, לאיך שהן הולכות. למה זה נקרא פריצות? כי פה פורצים דלתות, פורצים עולמות. אישה לא מודעת שהיא לובשת טייץ או לובשת מכנסיים, שהיא הופכת להיות מרכז גירוי. ואם היא הייתה מודעת מה הולכים לעשות לה אחרי 120, אני אומר לכם שהיא לא הייתה יוצאת מהבית. כי זה לא מה שהיא אמורה להיות. וזה גם אחד הדברים שמחטיאים אותה ואת הסביבה. עכשיו, אז מה קרה פה באותו זמן שאפילו בן אדם מבוגר או צעיר או צעירה, הם בעצם שימשו את עבר היסוד למטרה שלא לשמה. אז מה הם בעצם עשו? ברגע שהם נגעו בעבר היסוד, לא משנה אם זה ביד או אם זה אמצעי אחר, הם בעצם, כשאתה נוגע בברית, הברית שלך כיהודי, היא בעצם נקודת השבועה בינך לבין בורא עולם. ברגע שהברית נאחזה על ידי מי שקידשת, שהשכינה הייתה שם, אין ספק שהקדוש ברוך הוא ישלח לך נשמה טובה, שאתה ואשתך תהנו ממנה. אבל שימו לב מה קורה. כשאדם אוחז בברית, אז הוא בעצם, ומוציא זרע לבטלה, אז הוא בעצם פועל
ומטריח את הבורא, למה הבאת אותו? הרי למה זה נקרא אוננות? אנשים שידעו, ליהודה הייתה קלה בשם תמר, שממנה בעצם צריך לתת משיח, ויוצא ממנה משיח. הוא מביא את הקלה הזאת, ויש בזה סודות עצומים, אבל אני אגע בפשט עדיין. והקלה, יש לו שלושה בנים. והבן הראשון, האחרון נקרא שלה, שהוא בעצם הוא נקודת המשיח של שילה. אבל לפניו יש אחד שקוראים לו ער, תפכו את המילה הזה רע, והשינה השני קוראים לו עונן. והמילה עוננות נגזרת מאותה שכבת זרע לבטלה, שהוא ואחיו הוציאו אחד אחרי השני על אותה קלה, והשלישי, יהודה סירב, יש דבר במצווה שנקראת איבום. כשהבעל נפטר תרם הזמן, עוברת אשתו, אם הם צעירים, ובגיל הפוריות, לאחיו. זה נקרא איבום. הוא לא חייב, התורה נותנת לו פתח, אבל אם הוא לא מייבם את אשת אחיו, אז יש פה בעיה רצינית שנקראת חלוץ הנעל, אבל זה שיחה אחרת. ואז מה שקורה, הקדוש ברוך הוא הורג, כי זה בניו של יהודה, הורג לו את שני הבנים, את ער ואת עונן. וכל זה למה? כי הם הטריחו פה את הקדוש ברוך הוא פעמיים, זאת אומרת, הוא ואחיו. אז השם פשוט הוריד אותם. עכשיו, בדור המבול זה בדיוק מה שהיה. זה מאוד מקביל לדור שלנו, גם דור הפלגה. זאת אומרת, הם אמרו ככה, אנחנו נייצר ילדים או ביצים או ולדות או פירות שלא נצטרך כביכול את ההתערבות של הבורא. אנחנו נייצר ילדי מבחנה. זאת אומרת, ילד, ויש הרבה ילדים שהם ילדי מבחנה, ובכלל זה הולך למקומות הרבה יותר רציניים ואכזריים, שכולם בעצם מרידה בבורא עולם. אנחנו לא צריכים אותך. אנחנו יכולים לייצר ילדים, איך הם אמרו, גזע הארי. אנחנו יכולים להפוך ילדים גזעיים. הם עושים את זה עם כלבים, הם יוצרים גזעים משובחים. אתם זוכרים את כל הספר של המיינקאף, האני מאמין של היטלר? זה חלק מהבסיס, חלק מיצירת הזרע. זה גם המשנה של האילומינצים, שהם הזרע המובחר, וכל השאר יהיו עבדים פחותים שהם יוכלו לייצר כאוות נפשם, מבלי שהם צריכים את הבורא בתוך עשיית אותם ילדים. בשביל להביא את העולם למצב הזה, מיוחד את עם ישראל, שבו הקדוש ברוך הוא יצטרך להתנקם בהם. אבל איך הוא מתנקם בהם? העולם, הקדוש ברוך הוא ברא אותו בצורה כזאת מופלאה, שכדאי שנבין רגע איך זה עובד. כל זרע לבטלה, כל ביצית שאינה מופרית, תדעו לכם, יוצרת שדים ורוחות רעות. ואם תיקחו את ה-360 יום בשנה, ב-70 שנה שהמנידה הזאת חיה,
וכמה זרע לבטלה כל רגע ורגע יוצא. תבינו שנוצרים פה מיליארדים של שינדלדים ורוחות רעות, ואלו באים לבורא עולם ואומרים לו, קודם כל הם באים בטרוניה ובכעס, אני נשמה של שינדלד שהיא נשמה בלי גוף, אין לי ידיים, אין לי רגליים. עכשיו ידוע, אתה אמרת קודם, איתן, אם אתה על הקו, הרי נגיד לך, הרי ידוע לאותם רבנים שאומרים שאחרי האלונקה הזאת של הנפטר, רצוי שזה יעשה מהר במסלול קצר. נכון שידוע? למה? כי כל השזל הזה, כל הזרע לבטלה, כל השדים האלה שהוא יצר בימי חייו, הם הבנים שלו, והם הולכים אחרי מיטתו. תרתי משמע. והם בועטים, והם צועקים. אומרים, תשמע מה עשית פה. עשית פה נשמות בלי גוף. עכשיו תבינו, זה לא סיפורים. השינדלדים האלה רוצים גוף. אל השינדלדים האלה יש, הגמרא כותבת מי הם ומה הם בדיוק. אבל זה רק סוג אחד של שינדלדים. יש שינדלדים שמגיעים מזיווג של שד ושדה. ומה שמחטיא את עם ישראל ואת העולם כולו, מחטיא את כולנו, אינו נפטרים מזה, מיוחד אלה שהיו בצד השני. ועל זה אנחנו מתחרטים ומבקשים סליחה ומחילה, כמה שזה יוכל לעבור. ואז אתה או את מבינים את הרעיון הזה של המפגש בין איש לאישה, שהוא קודם כל במחשבה, כי בקודם כל הוא נמצא בתפיסה המציאותית. הרי תבינו, כשהזרע נוצר, או האישה מגיעה לפורקן, זה במוח. הזרע ביסוד, או הביצית היוצאת, היא תוצאה של שליחת המוח באמצעות המחשבה והצד החשמלי שמעביר את זה להוציא את הזרע. זאת אומרת, מה שיוצר את הזרע זה בורא עולם שמתערבב בין המחשבה שלו ושלה, לטוב ולרע. כי אם יחשבו רע, יצא להם ילד רע. או שיצאו בתאווה, יצא להם ילד תאוותן. ועל זו הדרך. צריכים רק להבין איך עושים ילדים, זה לא ככה. זאת אומרת, שאישה חייבת להיות בתולה, שהוא חייב להיות. ולא כל מה שנעשה היום. מה כתבת? אמרתי גם בתחילת השיעור, אמרתי זה גם בשיעורים אחרים. בורא עולם, כותב ירמיה, וסלחתי לכל אבותיהם, לכל חטאיהם, אבל סלחתי בתנאי שהם יבקשו תשובה וסליחה. מי שממשיך במעשיו הרעים, גם אם הוא מושפע, השם עושה זעזועים. ראית כמה חיילים התחילו לשים תפילין. ראיתם ביחד כמה התקרבות יש. אנשים רוצים לדעת. רוצים לדעת מי הם ומה הם, מה הסתירו מהם שנים. שיקרו אותם מטיפת חלב עד גיל 400.
ולכן זאת הזכות הגדולה שאנחנו נלמד על עם ישראל, ויש מספיק מי שילמד. הבורא עולם בעצמו, הוא יהיה הסנגור. הוא יביא את כל הערב רב, את כל המחטיאים, את כל הנחש הזה, את כל מה שכולנו חטאנו בו, כולנו. אני לא בא כחלילה. חטאתי, אביתי, פשעתי, כמוך, כמוך, כמו כולנו. אתה גם לא יכול לדבר על זה בלשון עבר, כי לפעמים זה גם קורה לך בקרי לילה או בכל מיני דברים. זאת אומרת, הדברים האלה הם היום חלקם בשליטה ורובם לא בשליטה. אבל אתה לא יכול לקחת את זה, אבל אנחנו פה עושים את זה בשביל השיעור שאמרת שאין שין דלדים. אז אני בסך הכל רציתי להראות לך שהשין דלדים נוצרים פה כל רגע ורגע. זאת אומרת, אז מה, איך אפשר לסלק אותם? זאת אומרת, אי אפשר לסלק אותם. אם אנחנו ירדנו נכון לרזולוציות של התובנה, על מה שעכשיו אני מדבר, אז אנחנו כולנו סוג של מה שנקרא מחושפים, כל מיני אנשים שהגיעו לעולם הזה בלי ידיעה. אני יכולתי להיות מישהו אחר לגמרי היום, אבל הרגע שהבנתי את העולם והחלטתי לקבל על עצמי תשובה, זאת אומרת, זה לא היה קל, זה סוג של עקדה, זה לעקוד את כל מה שהאמנת בו. זה מה שעושה אברהם, הוא עוקד את כל מה שהוא האמין בו, בעצם זה שהוא עוקד את בנו. כי מה עושה אברהם? אברהם 100 שנה הולך, צועק נגד עבודה זרה, נגד הקרבת ילדים למולך, והוא הולך עקר, והוא שנים לא רואה ילד, והוא אומר, תדעו, יוצא נגד כל העבודות אלילים של תקופתו, הוא מפורסם בכל העולם. ומה הוא צועק? ואומר, מה אתם נותנים ילד? ילד השם נתן לכם מתנה, אתם נותנים אותו למולך, הורגים אותו? השתגעתם וצועק ומחזיר את האנשים בתשובה, שיחזירו את הילדים. ונלחם בכל העולם, והשם איתו, כי הוא רואה שהוא עושה את זה מתוך ליבו. הוא אומר לו, אתה מציל את הילדים שלי, אני... אבל הוא עושה לו פה ניסיון שלא יודע בכלל איך אפשר לעמוד בו. ותחשבו על זה רגע, אז הוא אומר לו, תשמע, זה לא רק בקטע של איך תהרוג את בנך, את יחידך אשר אהבת, אלא בתוך הסיפור הזה יש משהו הרבה יותר גבוה. זאת אומרת, אברהם עוקד את מה? לא את הבן שלו, או את כל מה שהוא החזיק כל חייו. הוא עוקד את היוקרה שלו, את המלכות שלו, את ההיכרות שלו עם העולם, הרי כי הוא זה שזעק וצרח ונלחם כל ימיו וחייו בהקרבת ילדים למולך. ופתאום הוא, אברהם, זה שעשה את כל המלחמת עולם, הולך והולך בדיוק ההפך. ולוקח את בנו, את יחידו, ולא סתם הוא לוקח אותו, משקים בבוקר, בלי להתחנן לבורא עולם, אולי תעצור את כל העסק הזה, אולי תיתן עוד צ'אנס. הוא מבין שהוא בניסיון, הוא לא יודע עד כמה הניסיון הזה קשה, אבל הוא הולך לעמוד בו. ואז הוא בעצם, בתוך כל מה שהוא חווה, בכל מה שהוא מעביר, כל מה שהוא צועק על במות, כל מה שהוא הולך ועושה את אותו דבר בדיוק שהוא התנגד לו כל החיים, וכולם יודעים שהוא הראשון במתנגדים. זאת אומרת, אם הוא הולך ועושה את זה, אז הוא לא עוקד פה את יצחק בנו הקטן, שהוא בן 40, הוא עוקד את כל המהות של חייו ומה שהוא פעל. תבינו מה המסירות של אברהם ולמה אנחנו כולנו נמצאים באותו סיפור. כשאתה עושה עקדה, אז או את או אתה לא עוקד פה רק את הילד שזה הגבוה מהגבוה, כי אפילו אם אתה חוזר, וזה מה שקורה אחר כך, שהוא חוזר ליצחק, ואחרי ש... יצחק אמור למות, ואז הוא חוזר, אתם יודעים את הסיפור, שיצחק מעלים אותו, כי הוא כבר היה מת,
אחר כך מחזירים אותו, כי השיבוש הזה שקרה. אז העניין הוא שהעקדה שאנחנו, המסירות נפש שלנו, זה לעקוד שעד אחד כמוני, שהחליט והבין, הוא גם כמוך, כל אחד שחוזר בתשובה, הבין שהעולם השני זה בלוף, אז הוא לא עקד את הבלוף, הוא עקד את מה שבשבילו הבלוף היה החיים. שם הוא עקד את זה. שאם אתה זרקת את הכל ועשית תשובה, ואתה הולך ומפיץ ועושה בדיוק ההפך ממה שעשית, זאת אומרת, אז כל מה שקלקלת, השם נותן לך לתקן. זאת אומרת, אנחנו כולנו נמצאים בקלקול, והקלקול הוא אומר לך בוא תתקן. הוא אומר לך בוא תזכה את הרבים, בוא תלמד אותם מה לא לעשות. וזה שהצלת את הנפש ההיא, זה אותו, אותם שינדלדים שיצרת בימי חייך, או שאתה מייצר גם כעת בחייך. זאת אומרת, אתה חייב להבין שזה הדברים האלה, שכמה שהשיעור הזה או חלקו יגיע ליותר ויותר אנשים, ויפסיקו ויחזרו מדרכם הרע, ויבינו איזה תוצאה נזיקית יש לכל מה שהם חווים ועושים, אז הם בטח ינסו להפסיק ולעצור את זה, כי זה התכלית. ואז הוא במקום להסב את הזרע לבטלה, הוא יביא ילדים, כי הוא כבר יודע, הוא גם מחפש מישהי שגם כן היא תעשה איתו את התשובה הזאת, ואז הם יצליחו להביא עולם כפי שהשם רצה אותו, לא כפי שאנחנו מלומדים היום על ידי האילומינטים ושלוחיהם. לכן אני חוזר ואומר שהדברים האלה לא פשוטים. השעה כבר מאוחרת ואני לא רוצה, כבר הגענו לארבע, צריך להמשיך את השיעור הזה, להמשיך אותו, אבל נתתי לכם על קצה המזלג. נתתי על זה, והפורים זה לך כנוס. זה לך כנוס את כל מה שפיזרנו לבטלה. לך כנוס את כל המילים שהוצאת לחינם. תחזיר את הכל. שובו אליי ואשוב אליכם. הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, אוהב אותנו ומוכן למחול, ומוכן לעבור על מידותיו, ומוכן הרבה דברים, אבל יש לו תנאי אחד. תחזור בתשובה שלמה. תחזור בתשובה, תחזרי בתשובה שלמה. כשחזרתם בתשובה, אני אשמור עליך. אל תדאג מהעבירות והחטאים שלך. אם חזרת או חזרת מכל הלב, אני אתן לך חנינה מכל הלב. כי אני השם. אני הכל וזה הכל. וכדאי שאתם מחזרו את השיעור הזה, תצפו בו כמה פעמים, שתוכלו להבין את המהות החיים ואת היכולות שלנו לשנות ולהשפיע. ובעזרת השם יהיה לכולנו פורים הבא, פורים של גאולה, ואמן ואמן. תברכו כולכם, שמברך כל אחד ואחת. אגב, שבוע הבא אנחנו רוצים לעלות לירושלים, מי שרוצה או רוצה להצטרף, לעשות סיור שם במערות, אולי גם בהר הבית, אולי גם בזה, שיהיה לכם יותר כוחות ותובנות לדעת מה זה המקום הזה. אז מי שרוצה, זה ביום הבחירות, חשבנו לעשות את זה. הבחירות שלנו זה בבורא עולם. מי שרוצה ורוצה להצטרף, תרשמו שאתם מעוניינים ותצטרפו אלינו. מאחל לכולם שיהיה פורים שמח. אנחנו צריכים את התרומות שלכם, ממש צריכים אותם, בשביל להציל עוד אנשים. אנחנו נמצאים קרוב כבר לנקודה, תצרפו עוד כמה אלפים עוד, ואנחנו בעזרת השם נצליח לעמוד במטרות ששמנו.
השם יברך את כולכם, שפורים הבא, פורים האמיתי, תהיה הגאולה. שתהיה לכם שמחה והצלחה וישועה. והשם יברך את עמו ישראל בשלום. ויעשו כולם תשובה מאהבה, ותהיו בשמחה תמיד, אמן כן יהי רצון. לילה טוב לכולם, שבת שלום ומבורכת. בכל אשר תעשו תצליחו, אמן ואמן.